בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. היו רק שמיים וארץ וחושך. לא היה ירח, לא הייתה שמש, לא היו עצים וחיות, לא היו אנשים, היה רק תוהו ובוהו. אמר אלוהים, יהי אור, ויהי אור. אלוהים קרא לאור יום ולחושך לילה. היו אז אור וחושך, ארץ ושמיים, וכך חלפו להם יומיים, יום ראשון ויום שני. ביום השלישי אמר אלוהים, היום אאסוף את כל המים למקום אחד. וכך נוצר הים, ונתגלתה היבשה, האדמה, שעליה אנו הולכים. ויאמר אלוהים, על האדמה יצמח דשא, ויצמחו עשבים, ופרחים, ועצים. מיד צמח דשא, וצמחו עשבים, ופרחו כלניות, ונוריות, וסביונים, ועצי זית גדולים, ואלון, אורן, וברוש. ועצי פרי עם פירות יפים וטעימים. זה היה יום שלישי, ואלוהים שמח מאוד. היה זה יום טוב, העולם נראה יפה מאוד עם כל הפרחים החדשים. ביום רביעי התבונן אלוהים מסביב ואמר, שכחתי לתת סימנים שיבדילו בין היום ובין הלילה. לא מספיק שיהיו רק אור וחושך. ואז ברא אלוהים את השמש ואת הירח. השמש זרחה ביום והירח זרח בלילה. וסביב הירח ברא אלוהים גם את הכוכבים. כך הבחין אלוהים בין היום והלילה. זה מה שעשה ביום רביעי. ביום חמישי היה אלוהים שמח מאוד. השמש שברא ביום רביעי זרחה, ואור וחום נעימים היו מסביב. העצים והפרחים שברא ביום שלישי צמחו ופרחו. בכל זאת משהו עוד היה חסר. בעלי חיים חסרים כאן, חשב אלוהים בליבו. הכל כל כך שקט ושום דבר לא זז. והוא ברא את הדגים הקטנים ואת הלוויתן הגדול ואת כל הציפורים והעופות. תרנגולות, יונים, נשרים ואווזים, וכולם התחילו להתרוצץ ולאכול ולשחות ולעוף, ועשו רעש גדול, והעולם התמלא חיים. היה זה יום יפה מאוד, יום חמישי, ובערב שקעה השמש, והירח שברא אלוהים ביום רביעי זרח, כי לילה בא ואיתו הכוכבים. אז נזכר אלוהים ששכח לברוא עוד חיות, אבל כבר היה מאוחר והוא החליט לחכות ליום שישי. ביום שישי ברא אלוהים פילים ואריות, דובים וכלבים, ג'ירפות ואכברים, וגם חרקים קטנים ברא אלוהים, זבובים וחיפושיות, עכבישים ויתושים. כולם זחלו ורצו, עפו ודהרו, אכלו את העשב שברא אלוהים ביום שלישי, וגם אכלו אחד את השני. רק דבר אחד היה חסר. מה היה חסר? אנשים, בני אדם, גברים ונשים וילדים לא היו בעולם. לקח אלוהים אדמה ובוץ, לש ויצר דמות של אדם ונתן ברוח חיים. קם אדם והסתכל מסביב וראה את החיות ואת העצים ואת ההרים הגבוהים ואת הים והתחיל לתת שמות לכל מה שראה. הוא ראה אריה ולביאה, תרנגולת ותרנגול, פיל ופילה, כולם הלכו סביבו בזוגות. ורק הוא, האדם, היה לבדו. ראה אלוהים שאין לאדם בת זוג, ואין לו עם מי לדבר, ואין לו עם מי לשחק, ואמר, לא טוב היות האדם לבדו. אלוהים הרדים את האדם, ולקח ממנו בלי שירגיש צלע אחת. ומן הצלע הזאת ברא אישה ושמה חווה. כאשר התעורר אדם משנתו וראה את חווה, לקח את ידה בידו, ויחד הלכו לטייל בין העצים. כך הסתיים יום שישי, ולמחרת העולם כבר היה מוכן. היו בו מים ושמיים, חושך ואור, חיות ועופות, פרחים ופרפרים, וגם אדם וחווה שהיו בגן עדן. ואז באה השבת, ובשבת אלוהים נח, ויחד איתו נח כל העולם. אדם וחווה גרו בגן עדן. גן עדן היה מקום טוב מאוד לחיות בו. היו בו נחלים ואגמים, ציפורים וחיות, צמחו בו עצים ועליהם פירות יפים וטעימים. ובאמצע הגן עמד עץ אחד יפה ומיוחד. לעץ הזה קראו עץ הדעת. בין ענפיו של עץ הדעת העדימו פירות נהדרים. אבל אלוהים אמר לאדם וחווה, מכל עצי הגן מותר לכם לאכול, אבל מפרי עץ הדעת לא תאכלו ממנו ולא תגעו בו, פן מות תמותו.
כל יום היו אדם וחווה מטיילים בגן ואוכלים כל מיני פירות, ולפעמים היו עוברים ליד עץ הדעת ומתבוננים בו. הרבה פעמים חשבו, איזה מין טעם יש לפירות היפים של עץ הדעת, וגם ניסו לנחש מדוע אסור לאכול אותם, אבל זכרו מה שאמר אלוהים, ולא ניסו אפילו לנגוע בהם. יום אחד, תהילה חווה לבדה בגן, וכשעברה ליד עץ הדעת, שמעה לחישה מבין הענפים. חווה, חווה, פסט, פסט. הסתכלה מסביב, והנה על ענפי עץ הדעת היה כרוך נחש גדול וירוק. בואי הנה, אמר הנחש, והסתכל בה בעיניו הקרות. חווה התקרבה, אבל לא יותר מדי. ראי איזה פירות יפים יש לעץ הזה, אמר הנחש. חווה נבהלה ולא אמרה דבר. אינך רוצה לטעום מפרי עץ הדעת? שאל הנחש. לא, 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 גמגמה חווה. אלוהים אמר לי ולאדם שאסור לאכול מפרי עץ הדעת. צחק הנחש, כי ככה נחשים צוחקים. מה פתאום אסור לאכול? ובבת אחת כתב פרי אחד החליק מגזע העץ והניח את הפרי בעשב ליד רגליה של חווה. לא, אסור, קראה חווה. מי שיקטוף ויוכל מפרי עץ הדעת ימות, כך אמר לנו אלוהים. מה פתאום? לחש הנחש. הנה אני כתבתי, קרה לי משהו? הנה אני גם אוכל, קורה לי משהו? והוא נשך בפרי עץ הדעת נגיסה עמוקה, ואכן לא קרה לו שום דבר. כמה שזה טעים, אמר הנחש. זה הפרי הכי טעים בגן. חווה הסתכלה בו ואמרה בליבה, איך זה באמת שלא קרה לנחש כלום? את יודעת למה אסר עליכם אלוהים לאכול מפרי עץ הדעת? שאל הנחש. את יודעת? את יודעת? לא, ענתה חווה, אבל בשבילי זה מספיק שאלוהים אומר. אז אני אגיד לך למה, אמר הנחש. כי מי שאוכל מן הפרי הזה יהיה חכם כמו אלוהים. אלוהים מפחד שתהיו חכמים כמוהו, אבל לי זה לא אכפת. והוא כתף עוד פרי אחד מעץ הדעת, הזדקף והגיש אותו לחווה. את רוצה? שאל אותה שוב. חווה הרגישה שהיא ממש רועדת. כדאי לך, אמר הנחש, כמה שזה טעים. רק לנגוע, אמרה חווה. היא הושיטה את קצה אצבעותיה ונגעה בפרי, ואחר כך לקחה אותו בכל כף היד והרימה אותו לפיה. כן, כן, אמר הנחש, את לא מתארת לך כמה שזה טוב. והוא התקרב אל חווה עד שהיא חשה בעורו הקר. חווה עצמה את עיניה ונגסה בפרי עץ הדעת. זה היה באמת פרי טעים. חווה לעשה לאט לאט, ובלעה לאט לאט, ושום דבר לא קרה. היא אכלה את כל הפרי ולא מתה. אבל כשהנחש התבונן בה שוב, היא הרגישה לא נוח והתחבאה מאחורי הגזע. קחי אחד גם לבעלך, גיחך הנחש, והוא צנח בין העשבים הגבוהים והסתלק לו. חווה כתפה עוד כמה פירות מעץ הדעת ושבה אל אדם. מה הפירות הללו? שאל אדם. פירות, אמרה חווה. אני לא זוכר שכתפנו פעם פרי כזה, אמר אדם. ואז לפתע הוא זכר שראה אותם על עץ הדעת. את כתפת פירות מעץ הדעת? הוא שאל בבהלה. זה לא אני, זה הנחש, אמרה חווה. הוא אמר לי. וגם אכלת? שאל אדם. רק קצת, השיבה חווה, ולא קרה לי שום דבר. אלוהים אמר שמי שיוכל ימות, אמר אדם. אני אכלתי ולא מתי, אמרה חווה, כדאי לך, זה נורא טעים. והיא שכנעה גם את אדם לטעום מן הפרי. ואז הסתכלו שניהם זה על זה ופרצו בצחוק. למה אתה מסתובב עירום? שאלה חווה. ולמה את מסתובבת עירומה? צחק אדם. את לא מתביישת? בגן עדן לא היו חנויות בגדים. תפרו אדם וחווה חגורות רחבות מעלי תאנה ולבשו אותן. ואז שמעו את קולו של אלוהים המתהלך בגן. נבהלו מאוד והתחבאו בין העצים. אדם! קרא אלוהים. אדם לא ענה כי הוא פחד. אדם! קרא אלוהים. היקה! אין פה אף אחד! קרא אדם מבין העצים. אהה! אמר אלוהים. הנה אתה! למה אתה מסתתר? ומה העלים האלה שאתה לובש? סתם מלים, ענה אדם. לא נעים לי להסתובב עירום כל היום. אולי יבוא מישהו לבקר. אני מתבייש.
אלוהים שמע זאת וכעס מאוד. מי זה אמר לך שצריך להתבייש? הוא צעק. אני יודע, אכלת מפרי עץ הדעת, נכון? כן או לא? חווה נתנה לי, הצטדק אדם. אתה נתת לי את חווה והיא נתנה לי לאכול. מה זאת עשית? שאל אלוהים את חווה. הנחש אמר לי, אמרה חווה ופרצה בבכי. אלוהים הסתכל על הנחש שניסה להסתתר בתוך העשב. אתה פיתית את חווה? הוא שאל את הנחש. מה יש? מה יש? לחש הנחש. סתם מתיחה, מין בדיחה כזו של נחשים. אבל לאלוהים לא היה מצב רוח לבדיחות של נחשים. כי עשית זאת, הוא אמר לו, ארור אתה מכל החיות. כל חייך תזחל על האדמה ותאכל עפר. האדם ואתה תהיו שונאים. הוא יהרוג אותך ואתה תקיש אותו. הוא ישופך ראש ואתה תשופנו עקב. הסתלק לך מעל פניי שרץ שכמוך. ישופך, ישופנו, לחש הנחש בארסיות וזחל לו משם. ואתם, פנה אלוהים לאדם וחווה שעמדו מפוחדים בצד, אתכם אגרש מגן עדן. אתם תצאו מכאן ותצטרכו לעבוד קשה. לא יהיו לכם עצים עם פירות כמו בגן עדן. תצטרכו לחרוש ולזרוע ולעבוד קשה כדי לאכול. והוא הכין לאדם וחווה בגדים מאור וסילק אותם מגן עדן. ובשער הגן העמיד חרב מתהפכת כדי שלא יוכלו לחזור. ומאז כולנו, בני האדם, לא חיים יותר בגן עדן, אלא בעולם שלנו, חיים ועובדים ולובשים בגדים, הכל בגלל הנחש, פרי עץ הדעת, ובגלל אדם וחווה שלא ידעו להתאפק. איש אחד היה בארץ ושמו היה נוח. נוח היה צדיק גדול, נולדו לו שלושה בנים. הבן הבכור נקרא שם, השני נקרא חם, ושם השלישי היה יפת. קראו לו יפת כי הוא היה היפה משלושת האחים, וכולם אמרו, איזה יופי של יפת. כל האנשים שהיו אז בעולם התנהגו רע מאוד, הציקו זה לזה, היקו והרגיזו, ולפעמים אפילו הרגו אחד את השני. אלוהים השקיף מן השמיים אל הארץ ולאנשים אשר ברא, ואמר בליבו, חבל מאוד שבראתי את העולם הזה. אולי כבר היה יותר טוב שנשאר תוהו ובוהו כמו פעם. הוא הצטער על שברא את העולם והחליט להרוס אותו לגמרי. אבל כשהוא הסתכל שוב אל הארץ למטה, ראה את נוח. הוא ראה איזה איש טוב וצדיק הוא, ואמר בליבו, חבל שנוח ימות עם כל האנשים הרעים. הלא הוא איש שלא עשה אף פעם שום רע, איש צדיק תמים. ואז אמר אלוהים לנוח, החלטתי להשחית את הארץ, להרוס אותה, כי האנשים ואפילו החיות והעופות ממלאים אותה במעשים רעים ונוראים. בקרוב יהיה מבול גדול, שיטפון נורא שיציף את כל העולם, וכל מי שחי בארץ יטבע. אלוהים אמר לנוח לבנות תיבה גדולה מאוד, שיהיו בה שלוש קומות, הרבה תאים, שיהיה בה פתח בצד וחלון גדול למעלה. בשביל מה כל התיבה הזאת? שאל נוח. הרי ממילא אתה עומד להרוס את כל העולם. אתה תשתמש בנוח, אמר אלוהים. אתה ואשתך ובניך שם חם ויפת, כי אתם אנשים טובים, ואתכם אני רוצה להציל. בשביל משפחה אחת עם שלושה ילדים לבנות תיבה כל כך גדולה, אפשר להסתפק במשהו יותר קטן. כך חשב נוח בליבו, הוא לא אמר זאת בקול, כי לא נעים להתווכח עם אלוהים. אבל אלוהים ידע מה שנוח חושב, ומדוע הוא מחייך, והוא הסביר לו. לא רק אתה ומשפחתך תבואו לתיבה, אלא גם בעלי חיים, מכל מין יבואו שניים, זכר ונקבה, איש ואשתו. נוח הלך ליער, קרת עצים גדולים, וניסר אותם, והתחיל לבנות את התיבה, כמו שאמר לו אלוהים. הרבה אנשים התאספו ליד ביתו של נוח והתפלאו. מה אתה עושה, נוח? אני בונה תיבה גדולה, השיב להם. הלו אתם רואים בעצמכם? אתה עובר לגור בתיבה? צחקו האנשים, ונוח ענה.
אם תהיו אנשים טובים ולא תמשיכו לעשות רע, אולי אלוהים יסלח לכם ותוכלו להינצל? אלוהים מביא מבול על הארץ. מבול בלבול, צחקו האנשים. ממה יש לנו להינצל? ממה יש לנו לפחד? מאלוהים, אמר נוח, הוא כועס עליכם. הוא יביא מבול על הארץ וכולכם תטבעו. אבל האנשים לא האמינו לו. הם רק צחקו ולגלגו עליו ואמרו, נוח, נוח, בראש אין לו אף טיפת מוח, והלכו להם לדרכם. כשהתיבה הייתה מוכנה, התחילו החיות להגיע מכל קצות הארץ. באו אריה והלוויה, הנמר והנמרה, הדוב והדובה, באו סוס וסוסה, כבש וכבשה, באו העופות, זכר ונקבה, הדרורים, היונים, העורבים והחסידות, באו החבישים ונמלים, ודבורים ותולעים, כולם באו בסדר ובתהלוכה, ועמדו מול התיבה. נוח עמד מול הפתח ואמר, בבקשה להיכנס, אין צורך לדחוף, יש מקום לכולם. ואלוהים אמר, מהרו, מהרו, עוד מעט המבול מתחיל, וצריך לסגור כבר את פתח התיבה. אבל נוח ביקש, רגע, מוכרחים לחכות, הצבים עוד לא הגיעו, וגם החילזון ואשתו ודאי נמצאים עוד באמצע הדרך. סוף סוף הגיעו כולם. להיכנס, להיכנס, אני כבר צריך להתחיל, אמר אלוהים. נוח סגר את התיבה, והמבול התחיל. הגשם ירד, מי המעיינות עלו למעלה והשתפחו על האדמה, הים הציף את היבשה, והמים עלו ועלו והרימו את התיבה מעל הארץ, והיא התחילה לשוט. וכבר לא ראו את האדמה, כי המים כיסו אותה. ואחר כך נעלמו הבתים והעצים הגבוהים, ובסוף לא ראו אפילו את ראשי ההרים, כי המים כיסו גם אותם. נוח עמד מול החלון של התיבה, הביט והביט, וכל מה שראה היה רק מים. הוא, משפחתו ובעלי החיים שהיו בתוך התיבה, היו היחידים שנשארו בעולם. רק הדגים לא היו מודאגים. הם שחו מסביב לתיבה וחבטו בה בזנבותיהם ובסנפיריהם בעליזות. ובתוך התיבה הייתה שמחה גדולה. כל בעלי החיים, הקטנים עם הגדולים, ונוח ומשפחתו נהנו מאוד להיות ביחד. אבל עברו יום ועוד יום, והמבול לא נגמר, והיה קצת צפוף בתיבה. והתחיל להיות משעמם, וכולם רצו כבר לצאת החוצה, לקפוץ ולהתרוצץ ולהשתובב. אבל נוח אמר, צריך לחכות בסבלנות, כי המבול עוד לא נגמר. אך בליבו כבר חשב שאלוהים אולי שכח אותם, והתיבה שלהם תשוט ותשוט לעולם, ואף פעם הם לא יוכלו לצאת ממנה. אבל אלוהים לא שכח. אחרי 40 יום הוא הפסיק את המבול, המים הלכו וירדו, הלכו וחסרו, ופתאום ראו שוב את ראשי ההרים הגבוהים, והתיבה נעצרה ונחה על הר ערערת. אבל נוח עוד לא פתח את התיבה. הוא לקח את היונה על כף ידו ואמר לה, אופי יונה, אופי וראי, הקלו המים מעל פני האדמה? הוא פתח את החלון שבתיבה, והיונה פרחה החוצה. עפה מסביב וחזרה מיד. היא לא מצאה שום מקום שאפשר לעמוד עליו. עברו ימים אחדים, ושוב לקח נוח את היונה ואמר לה, אופי יונה, אופי שוב וראי, הקלו המים מעל פני האדמה, ושוב שלח אותה בעד החלון. היונה חזרה לעת ערב, והביאה בפיה עלה של זית. ואז ידע נוח כי ירדו המים מאוד, וכבר רואים את צמרות העצים. נוח חיכה עוד ימים אחדים, ושלח את היונה בפעם השלישית. והפעם לא שבה היונה אל התיבה, ונוח הבין, כי כל המים יבשו. הוא פתח את מכסה התיבה, וכולם יצאו החוצה. האריות, הנמרים, הסוסים, החבישים והנמלים, כל החיות והעופות והרמסים שהיו בתיבה קפצו וצהלו, רקעו ברגליהם מרוב שמחה. נוח ומשפחתו יצאו אחרונים. הם הסתכלו סביב, ולא הכירו את העולם. לא היו שום אנשים מסביב, רק הם והחיות שהיו איתם בתיבה, והתיבה עצמה שנחה על ראש ההר. נוח אמר, אלוהים, תודה שהצלת את כולנו. עכשיו ודאי כולם יהיו טובים בעולם, ושוב לא תצטרך לעשות עוד מבול. ואז ראה נוח בשמיים קשת צבעונית, כמו הקשת שרואים גם היום לפעמים בחורף. ונוח ידע שזה סימן של אלוהים שיותר לא יהיה מבול. ומאז, כשאנחנו רוצים לצייר סמל של שלום ושלווה,
אנחנו מציירים יונה ועלה זית בפיה, כמו היונה שהודיע שהמבול נגמר. יום אחד, לפני הרבה הרבה שנים, ישבו האנשים וחשבו כיצד להגיע לשמיים. בשמיים היו השמש והירח, בשמיים היו הכוכבים, הציפורים עפו בשמיים, היו שם עננים, רק בני אדם לא היו בשמיים. כיצד נגיע לשמיים? שאלו האנשים זה את זה. הרי איננו יכולים לקפוץ כל כך גבוה, איננו יכולים לעוף, כי אין לנו כנפיים. ישבו וחשבו עד שקם חכם אחד ואמר, אני יודע. נבנה מגדל גדול וראשו בשמיים. כל האנשים הסכימו שזה רעיון טוב, והם ניגשו מיד לעבודה. הם חפרו יסודות עמוקים באדמה בשביל המגדל שלהם, וליד היסודות הכינו לבנים. אלפים אלפים של לבנים. הם התחילו לבנות, לבנה על לבנה, לבנה על לבנה. המגדל הלך וגבה, הלך וגדל. בהתחלה היה בגובה של עץ, ואחר כך בגובה של בית גדול. אחר כך בגובה של הר, ואחר כך הגיע המגדל לעננים. אולי מספיק, שאלו כמה אנשים זה את זה? אבל אנשים אחרים אמרו, לא, במגדלים לא מפסיקים, בונים כמה שיכולים, כמה שיותר גבוה. והם בנו כמה שיותר גבוה, ובמהרה לא ראו הבנאים אפילו ציפורים, וכל העננים היו מתחתיהם. והפועלים לא יכלו לרדת כל יום ולעלות, לכן נשארו כבר למעלה. ואנשים אחרים היו מעלים אליהם את הלבנים. והם בנו ובנו ובנו לגובה. אף אחד מהם כבר לא ידע מדוע הם בונים, ומי צריך את זה, ולמה בכלל כדאי לבנות עד השמיים. פשוט בנו. ובשמיים ישב גם אלוהים, ושמע מן המלאכים כל מה שקורה בעולם. רחוק רחוק מכאן, סיפר מלאך אחד, הייתה רעידת אדמה והר שלם נשבר. ובפעתי מערב, סיפר מלאך אחר, ראיתי שלושה פילים גדולים רוחצים בנהר. ואני בירקתי צפון, אמר מלאך שלישי, ראיתי בים שטלו קרחון. ואני, אמר מלאך קטן אחד והציץ למטה, רואה עכשיו אנשים בונים מגדל. מה? שאלו כל המלאכים. מגדל, אמר המלאך הקטן, הנה ממש כאן מתחתנו. התכופפו כל המלאכים והסתכלו, והנה מתחתם אפשר היה כבר לראות את ראש המגדל, ואת האנשים עובדים ובונים ומניחים לבנה על לבנה, נדבך על נדבך. בשביל מה הם צריכים מגדל כזה? שאלו המלאכים זה את זה. הרי לעוף אינם יכולים בין כה וכה. המגדל הזה רק יפריע לנו, אמר מלאך אחד, ובלילה עוד מישהו מאיתנו עלול להתקל בו. ובכלל, אמר עוד מלאך, השמיים זה לא מקום לבני אדם, בני אדם צריכים לחיות על הארץ. והם פרסו את כנפיהם וצללו מטה-מטה כדי לראות כיצד בונים האנשים את המגדל. ואחר כך המריאו מעלה-מעלה והתייצבו לפני אלוהים. בני אדם בונים מגדל, הודיע המלאך הזקן ביותר. מגדל וראשו בשמיים, אמר מלאך אחר. מה נעשה? שאלו המלאכים. קודם כל ניתן להם לבנות עוד קצת ואחר כך נחליט, אמר אלוהים. האנשים המשיכו לבנות והמגדל הלך וגבה, ובוקר אחד התעוררו המלאכים בבהלה. ממש בחלון ביתם אשר בשמיים שמעו כבר את הבנאים עובדים. הם יערו אל אלוהים ואמרו, המגדל כבר הגיע אלינו לשמיים, מוכרחים לעשות משהו. הציץ אלוהים גם הוא עם כל המלאכים וראו את המגדל. מגדל ענק, מגדל גדול, מגדל עצום היה המגדל שבנו בני האדם.
מי היה מאמין, אמר אלוהים, שהיצורים הקטנים האלה מסוגלים לבנות מגדל שכזה. אני מתחיל לחשוב שהם מסוגלים להרבה יותר. צריך להרוס את המגדל, צעקו המלאכים. צריך להרוג את כל האנשים. לא צריך להרוג, לא צריך להרוס, אמר אלוהים. יש דרכים יותר עדינות. ישב אלוהים וחשב, ולבסוף אמר, אנחנו פשוט נבלבל אותם, שהם לא יבינו יותר אחד את השני. אלוהים הניף את ידו, ובני האדם התחילו לדבר בשפות שונות. עד אז דיברו כולם בשפה אחת, והבינו כולם אחד את השני. ופתאום התחילו חלק לדבר עברית, וחלק אנגלית, וחלק צרפתית, וחלק הונגרית, וחלק ערבית, וחלק רוסית, וחלק איטלקית, ועוד כל מיני שפות. ולא הבינו יותר אחד את השני. תביא לי את הפטיש, אמר פועל אחד לשני בעברית. אבל הפועל השני הבין רק הונגרית ונתן לו מברג. קח את הלבנה, אמר פועל אחד באיטלקית. אבל הפועל השני הבין רק ערבית ונתן לו דלי. תערבב בבקשה את החול והמלט, ביקש פועל אחד ברוסית. אבל הפועל השני הבין רק צרפתית ועלה על הסולם. ואז הם התחילו לריב ולצעוק ולקלל בכל השפות. וגם את הכללות הם לא הבינו, וזה הרגיז אותם עוד יותר. הם התחילו להקות אחד את השני, ובמהרה ירדו כל הבנאים בריצה מהמגדל, וכל אחד חיפש לעצמו חברים שיבינו אותו. הלכו כל האנגלים למקום אחד, וכל הרוסים למקום אחר, וכל הצרפתים למקום אחר, וכך התחלקו בני האדם לעמים, והלכו להם כל עם לארץ אחרת. והמגדל, מה קרה עם המגדל? המגדל נשאר לבד. ובהתחלה היו המלאכים משחקים בו מחבואים, וציפורים בנו בו קינים, ואימהות היו מראות אותו לילדיהן ואומרות, אתה רואה? אסור לבנות מגדל כל כך גבוה, כי אלוהים לא מרשה. ואחר כך התחיל המגדל להתפורר. גשם ירד עליו, ושמש ורוח היכו בו. לאט לאט הלך המגדל ונפל, הלך והתמוטט, עד שנעלם. והיום אנחנו לא יודעים אפילו איפה הוא היה. לאברהם אבינו היה כל מה שבן אדם יכול לרצות. היו לו עושר רב, כסף וזהב, היו לו משרתים ומשרתות שעשו למענו כל מה שביקש, היו לו צאן ובקר ורועים שיצאו למרעה, והייתה לאברהם אישה יפה, שרה שמה, אבל אברהם ושרה לא היו מאושרים, כי לא היה להם ילד. וכל הימים הם התפללו לאלוהים שייתן להם לפחות ילד אחד שלהם. אבל השנים עברו, אחת אחרי השנייה, וילד לא נולד להם. אברהם ושרה היו זקנים, ולא האמינו כבר שיהיה להם פעם ילד. אברהם היה איש טוב וצדיק, ואלוהים אהב אותו. הוא אמר, אברהם, בכל מקום שתהיה, אני אשמור ואגן עליך, ואתן לך כל מה שתבקש. אבל אברהם ענה לאלוהים, יש לי כל מה שאני מבקש, אבל הדבר שאני רוצה יותר מהכל אין לי. רציתי שיהיה לי ילד, אבל ילד לא נולד לי. ועכשיו אני ושרה כבר זקנים, ולא יהיה לנו ילד אף פעם. השעה הייתה שעת ערב, כשאלוהים ואברהם שוחחו, והשמיים היו מלאים כוכבים, בהירים ונוצצים. ואלוהים אמר לאברהם, הבט לשמיים ותגיד לי, מה אתה רואה? אברהם אמר, אני רואה כוכבים, שמיים מלאים כוכבים. אני אתן לך כל כך הרבה בנים, אמר לו אלוהים, כמו הכוכבים שאתה רואה בשמיים. יוולד לך בן, ולבן הזה יוולדו בנים, ולבנים האלה יוולדו עוד ועוד בנים, עד שמספרם יהיה כמו מספר כוכבי השמיים. אברהם לא דיבר יותר. הוא המשיך להסתכל בשמיים, וחשב בליבו שמספיק היה לו להסתכל על כוכב אחד, ואם אלוהים ייתן לו בן אחד בלבד, זה יהיה הדבר הנפלא ביותר שיכול לקרות לו. יום אחד קם אברהם בבוקר וחיכה לאורחים. הוא אהב מאוד לקבל אורחים. חיכה וחיכה, ושום אורח לא בא. שעות הבוקר כבר עברו, והשמש עלתה והיה חם מאוד. אבל אברהם לא נכנס אל תוך האוהל. הוא ישב בחוץ ליד עץ האלון וחיכה. אולי יבוא בכל זאת אורח. שרה, אשתו של אברהם, קראה לו מתוך האוהל. אברהם, למה אתה יושב בחוץ בחום? אפשר לקבל מכת שמש. תיכנס אל תוך האוהל.
אבל אברהם אמר, אם אכנס אל תוך האוהל, לא אראה את האורחים שבאים, ולא אוכל להזמין אותם ולכבד אותם באוכל ומים. שרה נהנחה ולא המשיכה לדבר, כי היא ידעה ששום דבר לא יעזור, ואברהם ימשיך לחכות בפתח האוהל עד שיבואו אורחים. ובאמת, אברהם חיכה וחיכה כמעט עד הצהריים, פתאום נשא את עיניו וראה, לא אורח אחד, אלא שלושה. שלושה אנשים באים ומתקרבים לאוהלו. אברהם שמח מאוד, רץ לקראתם ואמר, בואו, בואו, אורחים יקרים, אתם ודאי עייפים וצמאים, יישארו כאן בצל, תנוחו, תאכלו ותשתו, ואחר כך תמשיכו בדרככם. האנשים היו באמת עייפים מאוד, ושמחו על ההזמנה שהזמין אותם אברהם. הם התיישבו מתחת עץ האלון הגדול, נשענו אל גזעו, ועצמו קצת את העיניים כי רצו לנוח. ובינתיים נכנס אברהם מהר אל האוהל, ואמר אל שרה אשתו, שרה, מארי, הגיעו אורחים, קחי מהקמח המשובח והטוב שיש לנו, והכיני הרבה עוגות טעימות. שרה לא הספיקה לענות לאברהם, הוא מהר מאוד, הוא רץ אל העדר ולקח משם חלב וחמאה וגבינה והגיש לאורחים. וכשהם אכלו, הוא אמר להם, יאכלו עוד, בבקשה, שלא תהיו רעבים. אחרי שהאורחים אכלו ושתו והתרחצו, הם שאלו את אברהם, ואיפה שרה אשתך? היא באוהל, השיב אברהם, והתפלא קצת, מניין יודעים האנשים שבאו כל כך מרחוק שיש לו אישה ושמה שרה? וילד יש לכם? שאלו שוב האנשים. לא, אין לנו בנים, השיב אברהם והוריד את ראשו בעצב. הוא זכר את ההבטחה שהבטיח לו אלוהים שיהיו לו בנים רבים כמו כוכבי השמיים. ובינתיים אפילו בן אחד עוד לא נולד לו. אברהם, אברהם, אמרו לו האנשים, בדיוק בעוד שנה יוולד לך ולשרה בן. שרה ישבה באוהל ושמעה את דברי האנשים. היא צחקה ואמרה לעצמה, איזה מין דיבורים מדברים האנשים האלה, שאני ילד בן. כל מי שישמע זאת יצחק. הלא אני כבר אישה ממש זקנה. האנשים קמו ממקומם ואמרו לאברהם, מדוע צחקה שרה על מה שאמרנו ולא האמינה לנו? אנחנו לא אנשים, אנחנו מלאכי אלוהים מן השמיים. אלוהים שלח אותנו עליכם להגיד לכם שהוא לא שכח מה שהבטיח, ושעכשיו הגיע הזמן שיוולד לכם בן. והם פנו לדרכם והלכו להם, ואברהם הסתכל בהם עד שנעלמו מנגד עיניו. ובאמת, בדיוק שנה אחרי ביקור המלאכים, נולד לאברהם ושרה בן, כמו שהבטיח להם אלוהים. הם קראו את שמו יצחק, כי כך אמרה שרה ששמעה שיוולד לבן, כל השומע יצחק לי. ויצחק הוליד את יעקב, ויעקב הוליד 12 בנים, ומהם נולדנו כולנו, כל בני ישראל, כמו כל הכוכבים שבשמיים, כמו שהבטיח אלוהים לאברהם. ליעקב אבינו היו 12 בנים, לבן הגדול קראו ראובן, ואחריו היו שמעון, לוי, יהודה, זבולון, יששכר, דן, גד, אשר ונפתלי, והקטנים יוסף ובנימין. מכל בניו אהב יעקב את יוסף, היה משחק איתו, מספר לו סיפורים ועושה לו צעצועים. כאשר גדל יוסף תפר לו אביו קטונת פסים. הייתה זו קטונת נפלאה מבת דק ועדין. קטונת ארוכה ורחבה, ולפסים פסים דקים ויפים. יוסף לבש את הקטונת, ויצא החוצה כדי שכולם יראו את הבגד החדש, והיפה שאביו תפר לו. הלך יוסף אל השדה, שם ראו אחיו הגדולים את הצון. כאשר ראו האחים את קטונת הפסים החדשה, כעסו מאוד. לאף אחד לא תפר יעקב קטונת יפה שכזאת. תראו איזה קטונת אבא תפר לי, קרא יוסף. אבל אחיו סובבו את גבם, ולא ענו לו. לאף אחד מכם לא תפר אבא קטונת יפה שכזו, המשיך יוסף להתגרות באחיו. תראו איזה בד נעים ועדין ואיזה פסים רקומים יפים, אמר יוסף. אבל האחים אספו את הצון והסתלקו להם, כי כעסו מאוד על יוסף וכנעו בו בגלל הקטונת. למחרת שוב לבש יוסף את קטונת הפסים היפה שלו, והלך לבקר את אחיו הרועים בשדה.
שלום, הוא קרא אליהם. באתי שוב לבקר. איזה יום יפה היום. אבל הם לא ענו לו. אתם רוצים לשמוע את החלום שחלמתי הלילה? שאל יוסף. לא, ענו לו כל האחים במקלה. לך מפה עם הקטונת שלך, אתה נראה כמו ילדה. לא צריך, אמר יוסף. אתם סתם מקנים. אבל אני דווקא אספר לכם. חלמתי שכולנו קוצרים חיטה בשדה וקושרים אותה לאלומות, לכל אחד האלומה שלו, פתאום קמה האלומה שלי, וכל האלומות שלכם באו והשתחוו לאלומה שלי. כל האחים שתקו. חלום יפה, נכון? שאל יוסף. אתה חושב שאנחנו נשתחווה לך? צעקו האחים. לך הביתה לפני שתחטוף מכות. קטונת פסים שכמוך, תכף נראה לך מה זה אלומות. ויוסף הסתובב ורץ מהר הביתה. למחרת, שוב קם יוסף, לבש את קטונת הפסים וירד אל השדה. שלום, הוא קרא לאחיו, ושוב הם לא ענו לו, כי כעסו עליו. גם הלילה חלמתי חלום, יוסף אמר, רוצים לשמוע את החלום החדש שלי? לא, קראו האחים, אנחנו לא אוהבים את החלומות שלך. הלילה חלמתי, אמר יוסף, שהשמש, הירח ו-11 הכוכבים באים ומשתחווים לי. גם החלום הזה הרגיז מאוד את האחים. הם ניסו לתפוס את יוסף ולהרביץ לו מכות, אבל יוסף ברח ורץ מהר הביתה. למחרת, שוב לבש יוסף את קטונת הפסים וירד לבקר את אחיו במראה. כאשר ראו אותו האחים מרחוק בא ומתקרב, התחילו לכעוס. הנה בא בעל החלומות הזה, אמר יהודה. מעניין איזה מין חלום יספר לנו היום, אמר נפתלי. הוא בא להרגיז אותנו עם קטונת הפסים שלו, צעק אשר. בואו נתפוס אותו, אמר זבולון השמן. בואו נרביץ לו, קראו דן וגד. בואו נהרוג אותו, נהמו שמעון ולוי שהיו רגזנים גדולים. בינתיים בא יוסף והתחיל להסתובב ולהראות שוב את קטונת הפסים היפה שלו. מיד קפצו עליו האחים ותפסו אותו. להרוג אותו, הם צעקו. אבל ראובן, האח הגדול, ריחם על יוסף. אל תהרגו אותו, הוא אמר. בואו נזרוק אותו אל הבור. ככה אמר ראובן, והתכוון בליבו לבוא אחר כך ולהוציא את יוסף מהבור. ראובן צודק, אמרו האחים זה לזה, אבל את קטונת הפסים ניקח לו. והם פשטו את הקטונת בכוח מעל יוסף. יוסף ניסה לאחוז בקטונת והוא צעק ובכה, זו הקטונת שלי, קטונת הפסים שאבא תפר לי. אבל האחים הגדולים והכועסים קראו מעליו את הקטונת והשליחו אותו לבור בשדה. ישב יוסף בבור, ודמעות נזלו על חייו, והאחים ראו את הצון. פתאום שמעו מרחוק צלצול פעמונים. באו אורחת גמלים, ועליהם סוחרים ישמעאלים נוסעים למצרים. אמר יהודה לאחיו, אתם יודעים מה? במקום שיוסף ימות בבור, בואו ונמכור אותו לישמעאלים, והם יקחו אותו למצרים, ואז לא נצטרך לראות יותר את קטונת הפסים שלו ולשמוע את החלומות שלו. בסדר, אמרו כל האחים, זה באמת רעיון טוב. מיד השליחו חבלים לבור, הוציאו את יוסף ומכרו אותו לישמעאלים. תתביישו לכם, צעק יוסף, אני יוסף, אח שלכם. אנחנו לא צריכים אח כמוך, צחקו האחים. תשמח שלא הרגנו אותך, אמר שמעון. את הכל אני אספר לאבא, בכה יוסף. אתה כבר לא תראה את אבא, וגם את קטונת הפסים שלך לא תראה יותר, ענה לו נפתלי. הישמעאלים לקחו את יוסף והרכיבו אותו על אחד הגמלים, ונסעו משם למצרים, והאחים נשארו בשדה. מה נעשה עכשיו? שאלו זה את זה. אבא ישאל בוודאי חן יוסף. לקחו את קטונת הפסים, טבלו אותה בדם של כבשה, שבו הביתה ואמרו ליעקב, מצאנו את קטונת הפסים הזאת, מלוכלכת בדם. הכיר יעקב את קטונת הפסים שנתן ליוסף, וחשב שדוב או אריה הרגו את בנו. טרוף טורף יוסף, חיה רעה אכלה את בני, בכה יעקב וקרא את בגדיו, כי חשב שיוסף מת. אבל יוסף לא מת, הישמעאלים הביאו אותו למצרים. ומה שקרה שם, זה כבר סיפור אחר. Thank you.
בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. היו רק שמיים וארץ וחושך. לא היה ירח, לא הייתה שמש, לא היו עצים וחיות, לא היו אנשים, היה רק תוהו ובוהו. אמר אלוהים, יהי אור, ויהי אור. אלוהים קרא לאור יום ולחושך לילה. היו אז אור וחושך, ארץ ושמיים, וכך חלפו להם יומיים, יום ראשון ויום שני. ביום השלישי אמר אלוהים, היום אאסוף את כל המים למקום אחד. וכך נוצר הים, ונתגלתה היבשה, האדמה, שעליה אנו הולכים. ויאמר אלוהים, על האדמה יצמח דשא, ויצמחו עשבים, ופרחים, ועצים. מיד צמח דשא, וצמחו עשבים, ופרחו כלניות, ונוריות, וסביונים, ועצי זית גדולים, ואלון, אורן, וברוש. ועצי פרי עם פירות יפים וטעימים. זה היה יום שלישי, ואלוהים שמח מאוד. היה זה יום טוב, העולם נראה יפה מאוד עם כל הפרחים החדשים. ביום רביעי התבונן אלוהים מסביב ואמר, שכחתי לתת סימנים שיבדילו בין היום ובין הלילה. לא מספיק שיהיו רק אור וחושך. ואז ברא אלוהים את השמש ואת הירח. השמש זרחה ביום והירח זרח בלילה. וסביב הירח ברא אלוהים גם את הכוכבים. כך הבחין אלוהים בין היום והלילה. זה מה שעשה ביום רביעי. ביום חמישי היה אלוהים שמח מאוד. השמש שברא ביום רביעי זרחה, ואור וחום נעימים היו מסביב. העצים והפרחים שברא ביום שלישי צמחו ופרחו. בכל זאת משהו עוד היה חסר. בעלי חיים חסרים כאן, חשב אלוהים בליבו. הכל כל כך שקט ושום דבר לא זז. והוא ברא את הדגים הקטנים ואת הלוויתן הגדול ואת כל הציפורים והעופות. תרנגולות, יונים, נשרים ואבזים, וכולם התחילו להתרוצץ ולב, עשו רעש גדול, והעולם התמלא חיים. עוד יום חמישי, ובערב שישי. פילים ואריות, דובים וכלבים, ג'ירפות ועכברים, וגם חרקים קטניות, עכבישים ויתושים. רק דבר אחד היה חסר. מה היה חסר? אנשים, בני אדם, גברים ונשים וילדים לא היו בעולם. לקח אלוהים אדמה ובוץ, לש ויצר דמות של אדם, וקם אדם והסתכל מסביב, וראה את הערים הגבוהים ואת הים, והתחיל לתת שמות לכל מה שראה. הוא ראה אריה ולביאה, תרנגולת ותרנגול, פיל ופילה, כולם הלכו סביבו בזוגות, ורק הוא, האדם, היה לבדו. ראה אלוהים שאין לאדם בת זוג, ואין לו עם מי לדבר, ואין לו עם מי לשחק, ואמר, לא טוב היות האדם לבדו. אלוהים הרדים את האדם ולקח ממנו בלי שירגיש צלע אחת. ומן הצלע הזאת ברא אישה ושמה חווה. כאשר התעורר אדם משנתו וראה את חווה, לקח את ידה בידו ויחד הלכו לטייל בין העצים. כך הסתיים יום שישי, ולמחרת העולם כבר היה מוכן. היו בו מים ושמיים, חושך ואור, חיות ועופות, פרחים ופרפרים, וגם אדם וחווה שהיו בגן עדן. ואז באה השבת, ובשבת אלוהים נח, ויחד איתו נח כל העולם. אדם וחווה גרו בגן עדן. גן עדן היה מקום טוב מאוד לחיות בו. היו בו נחלים ואגמים, ציפורים וחיות, צמחו בו עצים ועליהם פירות יפים וטעימים. ובאמצע הגן עמד עץ אחד יפה ומיוחד. לעץ הזה קראו עץ הדעת. בין ענפיו של עץ הדעת העדימו פירות נהדרים. אבל אלוהים אמר לאדם וחווה, מכל עצי הגן מותר לכם לאכול, אבל מפרי עץ הדעת לא תאכלו ממנו ולא תגעו בו, פן מות תמותו. כל יום היו אדם וחווה מטיילים בגן ואוכלים כל מיני פירות, ולפעמים היו עוברים ליד עץ הדעת ומתבוננים בו. הרבה פעמים חשבו, איזה מין טעם יש לפירות היפים של עץ הדעת, וגם ניסו לנחש מדוע אסור לאכול אותם, אבל זכרו מה שאמר אלוהים ולא ניסו אפילו לנגוע בהם. יום אחד תהילה חווה לבדה בגן, וכשעברה ליד עץ הדעת, שמעה לחישה מבין הענפים. חווה, חווה, פסט, פסט.
הסתכלה מסביב, והנה על ענפי עץ הדעת היה כרוך נחש גדול וירוק. בואי הנה, אמר הנחש, והסתכל בה בעיניו הקרות. חווה התקרבה, אבל לא יותר מדי. ראי איזה פירות יפים יש לעץ הזה, אמר הנחש. חווה נבהלה ולא אמרה דבר. אינך רוצה לטעום מפרי עץ הדעת? שאל הנחש. לא, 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 גמגמה חווה. אלוהים אמר לי ולאדם שאסור לאכול מפרי עץ הדעת. צחק הנחש, כי ככה נחשים צוחקים. מה פתאום אסור לאכול? ובבת אחת כתב פרי אחד החליק מגזע העץ והניח את הפרי בעשב ליד רגליה של חווה. לא, אסור, קראה חווה. מי שיקטוף ויוכל מפרי עץ הדעת ימות, כך אמר לנו אלוהים. מה פתאום? לחש הנחש. הנה אני כתבתי, קרה לי משהו? הנה אני גם אוכל, קורה לי משהו? והוא נשך בפרי עץ הדעת נגיסה עמוקה, ואכן לא קרה לו שום דבר. כמה שזה טעים, אמר הנחש. זה הפרי הכי טעים בגן. חווה הסתכלה בו ואמרה בליבה, איך זה באמת שלא קרה לנחש כלום? את יודעת למה אסר עליכם אלוהים לאכול מפרי עץ הדעת? שאל הנחש. את יודעת? את יודעת? לא, ענתה חווה, אבל בשבילי זה מספיק שאלוהים אומר. אז אני אגיד לך למה, אמר הנחש. כי מי שאוכל מן הפרי הזה יהיה חכם כמו אלוהים. אלוהים מפחד שתהיו חכמים כמוהו, אבל לי זה לא אכפת. והוא כתף עוד פרי אחד מעץ הדעת, הזדקף והגיש אותו לחווה. את רוצה? שאל אותה שוב. חווה הרגישה שהיא ממש רועדת. כדאי לך, אמר הנחש. כמה שזה טעים. רק לנגוע, אמרה חווה. היא הושיטה את קצה אצבעותיה ונגעה בפרי, ואחר כך לקחה אותו בכל כף היד והרימה אותו לפיה. כן, כן, אמר הנחש. את לא מתארת לך כמה שזה טוב. והוא התקרב אל חווה עד שהיא חשה בעורו הקר. חווה עצמה את עיניה ונגסה בפרי עץ הדעת. זה היה באמת פרי טעים. חווה לעשה לאט לאט, ובלעה לאט לאט, ושום דבר לא קרה. היא אכלה את כל הפרי ולא מתה. אבל כשהנחש התבונן בה שוב, היא הרגישה לא נוח והתחבאה מאחורי הגזע. קחי אחד גם לבעלך, גיחך הנחש, והוא צנח בין העשבים הגבוהים והסתלק לו. חווה כתפה עוד כמה פירות מעץ הדעת ושבה אל אדם. מה הפירות הללו? שאל אדם. פירות, אמרה חווה. אני לא זוכר שכתפנו פעם פרי כזה, אמר אדם, ואז לפתע הוא זכר שראה אותם על עץ הדעת. את כתפת פירות מעץ הדעת? הוא שאל בבהלה. זה לא אני, זה הנחש, אמרה חווה. הוא אמר לי. וגם אכלת? שאל אדם. רק קצת, השיבה חווה, ולא קרה לי שום דבר. אלוהים אמר שמי שיוכל ימות, אמר אדם. אני אכלתי ולא מתי, אמרה חווה. כדאי לך, זה נורא טעים. והיא שכנעה גם את אדם לטעום מן הפרי. ואז הסתכלו שניהם זה על זה ופרצו בצחוק. למה אתה מסתובב עירום? שאלה חווה. ולמה את מסתובבת עירום? צחק אדם. את לא מתביישת? בגן עדן לא היו חנויות בגדים. תפרו אדם וחווה חגורות רחבות מעלי תאנה ולבשו אותן. ואז שמעו את קולו של אלוהים המתהלך בגן. נבהלו מאוד והתחבאו בין העצים. אדם! קרא אלוהים. אדם לא ענה כי הוא פחד. אדם! קרא אלוהים. היקה! אין פה אף אחד! קרא אדם מבין העצים. אהה! אמר אלוהים. הנה אתה. למה אתה מסתתר? ומה העלים האלה שאתה לובש? סתם מלים, ענה אדם. לא נעים לי להסתובב עירום כל היום. אולי יבוא מישהו לבקר. אני מתבייש. אלוהים שמע זאת וכעס מאוד. מי זה אמר לך שצריך להתבייש? הוא צעק. אני יודע. אכלת מפרי עץ הדעת, נכון? כן או לא? חווה נתנה לי,
הצטדק אדם. אתה נתת לי את חווה, והיא נתנה לי לאכול. מה זאת עשית? שאל אלוהים את חווה. הנחש אמר לי, אמרה חווה, ופרצה בבכי. אלוהים הסתכל על הנחש שניסה להסתתר בתוך העשב. אתה פיתית את חווה? הוא שאל את הנחש. מה יש? מה יש? לחש הנחש. סתם מתיחה, מין בדיחה כזו של נחשים. אבל לאלוהים לא היה מצב רוח לבדיחות של נחשים. כי עשית זאת, הוא אמר לו, ארור אתה מכל החיות. כל חייך תזחל על האדמה ותאכל עפר. האדם ואתה תהיו שונאים. הוא יהרוג אותך ואתה תקיש אותו. הוא ישופך ראש ואתה תשופנו עקב. הסתלק לך מעל פניי שרץ שכמוך. ישופך, ישופנו, לחש הנחש בארסיות וזחל לו משם. ואתם, פנה אלוהים לאדם וחווה שעמדו מפוחדים בצד, אתכם אגרש מגן עדן. אתם תצאו מכאן ותצטרכו לעבוד קשה. לא יהיו לכם עצים עם פירות כמו בגן עדן. תצטרכו לחרוש ולזרוע ולעבוד קשה כדי לאכול. והוא הכין לאדם וחווה בגדים מאור וסילק אותם מגן עדן. ובשער הגן העמיד חרב מתהפכת כדי שלא יוכלו לחזור. ומאז כולנו, בני האדם, לא חיים יותר בגן עדן, אלא בעולם שלנו, חיים ועובדים ולובשים בגדים, הכל בגלל הנחש, פרי עץ הדעת, ובגלל אדם וחווה שלא ידעו להתאפק. איש אחד היה בארץ ושמו היה נוח. נוח היה צדיק גדול, נולדו לו שלושה בנים. הבן הבכור נקרא שם, השני נקרא חם, ושם השלישי היה יפת. קראו לו יפת כי הוא היה היפה משלושת האחים, וכולם אמרו, איזה יופי של יפת. כל האנשים שהיו אז בעולם התנהגו רע מאוד, הציקו זה לזה, היקו והרגיזו, ולפעמים אפילו הרגו אחד את השני. אלוהים השקיף מן השמיים אל הארץ ולאנשים אשר ברא, ואמר בליבו, חבל מאוד שבראתי את העולם הזה. אולי כבר היה יותר טוב שנשאר תוהו ובוהו כמו פעם. הוא הצטער על שברא את העולם והחליט להרוס אותו לגמרי. אבל כשהוא הסתכל שוב אל הארץ למטה, ראה את נוח. הוא ראה איזה איש טוב וצדיק הוא, ואמר בליבו, חבל שנוח ימות עם כל האנשים הרעים. הלא הוא איש שלא עשה אף פעם שום רע, איש צדיק תמים. ואז אמר אלוהים לנוח, החלטתי להשחית את הארץ, להרוס אותה, כי האנשים ואפילו החיות והעופות ממלאים אותה במעשים רעים ונוראים. בקרוב יהיה מבול גדול, שיטפון נורא שיציף את כל העולם, וכל מי שחי בארץ יטבע. אלוהים אמר לנוח לבנות תיבה גדולה מאוד, שיהיו בה שלוש קומות, הרבה תאים, שיהיה בה פתח בצד וחלון גדול למעלה. בשביל מה כל התיבה הזאת? שאל נוח. הרי ממילא אתה עומד להרוס את כל העולם. אתה תשתמש בנוח, אמר אלוהים. אתה ואשתך ובניך שם חם ויפת, כי אתם אנשים טובים, ואתכם אני רוצה להציל. בשביל משפחה אחת עם שלושה ילדים לבנות תיבה כל כך גדולה, אפשר להסתפק במשהו יותר קטן. כך חשב נוח בליבו, הוא לא אמר זאת בקול, כי לא נעים להתווכח עם אלוהים, אבל אלוהים ידע מה שנוח חושב, ומדוע הוא מחייך, והוא הסביר לו. לא רק אתה ומשפחתך תבואו לתיבה, אלא גם בעלי חיים, מכל מין יבואו שניים, זכר ונקבה, איש ואשתו. נוח הלך ליער, קרת עצים גדולים, וניסר אותם, והתחיל לבנות את התיבה, כמו שאמר לו אלוהים. הרבה אנשים התאספו ליד ביתו של נוח והתפלאו. מה אתה עושה, נוח? אני בונה תיבה גדולה, השיב להם. הלו אתם רואים בעצמכם? אתה עובר לגור בתיבה? צחקו האנשים, ונוח ענה. אם תהיו אנשים טובים ולא תמשיכו לעשות רע, אולי אלוהים יסלח לכם ותוכלו להינצל? אלוהים מביא מבול על הארץ. מבול בלבול, צחקו האנשים. ממה יש לנו להינצל? ממה יש לנו לפחד? מאלוהים, אמר נוח,
הוא כועס עליכם, הוא יביא מבול על הארץ, וכולכם תטבעו. אבל האנשים לא האמינו לו, הם רק צחקו ולגלגו עליו, ואמרו, נוח, נוח, בראש אין לו אף טיפת מוח, והלכו להם לדרכם. כשהתיבה הייתה מוכנה, התחילו החיות להגיע מכל קצות הארץ. באו אריה והלוויה, הנמר והנמרה, הדוב והדובה, באו סוס וסוסה, כבש וכבשה, באו העופות זכר ונקבה, הדרורים, היונים, העורבים והחסידות, באו החבישים ונמלים ודבורים ותולעים, כולם באו בסדר ובתהלוכה ועמדו מול התיבה. נוח עמד מול הפתח ואמר, בבקשה להיכנס, אין צורך לדחוף, יש מקום לכולם. ואלוהים אמר, מהרו, מהרו, עוד מעט המבול מתחיל וצריך לסגור כבר את פתח התיבה. אבל נוח ביקש, רגע, מוכרחים לחכות, הצבים עוד לא הגיעו, וגם החילזון ואשתו ודאי נמצאים עוד באמצע הדרך. סוף סוף הגיעו כולם. להיכנס, להיכנס, אני כבר צריך להתחיל, אמר אלוהים. נוח סגר את התיבה והמבול התחיל. הגשם ירד. מי המעיינות עלו למעלה והשתפחו על האדמה, הים הציף את היבשה, והמים עלו ועלו והרימו את התיבה מעל הארץ, והיא התחילה לשוט. וכבר לא ראו את האדמה, כי המים כיסו אותה. ואחר כך נעלמו הבתים והעצים הגבוהים, ובסוף לא ראו אפילו את ראשי ההרים, כי המים כיסו גם אותם. נוח עמד מול החלון של התיבה, הביט והביט, וכל מה שראה היה רק מים. הוא, משפחתו ובעלי החיים שהיו בתוך התיבה, היו היחידים שנשארו בעולם. רק הדגים לא היו מודאגים. הם שחו מסביב לתיבה וחבטו בה בזנבותיהם ובסנפיריהם בעליזות. ובתוך התיבה הייתה שמחה גדולה. כל בעלי החיים, הקטנים עם הגדולים, ונוח ומשפחתו נהנו מאוד להיות ביחד. אבל עברו יום ועוד יום. והמבול לא נגמר, והיה קצת צפוף בתיבה, והתחיל להיות משעמם, וכולם רצו כבר לצאת החוצה, לקפוץ ולהתרוצץ ולהשתובב. אבל נוח אמר, צריך לחכות בסבלנות, כי המבול עוד לא נגמר. אך בליבו כבר חשב שאלוהים אולי שכח אותם, והתיבה שלהם תשוט ותשוט לעולם, ואף פעם הם לא יוכלו לצאת ממנה. אבל אלוהים לא שכח. אחרי 40 יום הוא הפסיק את המבול, המים הלכו וירדו, הלכו וחסרו, ופתאום ראו שוב את ראשי ההרים הגבוהים, והתיבה נעצרה ונחה על הר ערארת. אבל נוח עוד לא פתח את התיבה, הוא לקח את היונה על כף ידו ואמר לה, אופי יונה, אופי וראי, הקלו המים מעל פני האדמה? הוא פתח את החלון שבתיבה, והיונה פרחה החוצה. עפה מסביב וחזרה מיד, היא לא מצאה שום מקום שאפשר לעמוד עליו. עברו ימים אחדים ושוב לקח נוח את היונה ואמר לה, אופי יונה, אופי שוב וראי, הקלו המים מעל פני האדמה, ושוב שלח אותה בעד החלון. היונה חזרה לעת ערב והביאה בפיה עלה של זית, ואז ידע נוח כי ירדו המים מאוד וכבר רואים את צמרות העצים. נוח חיכה עוד ימים אחדים ושלח את היונה בפעם השלישית, והפעם לא שבה היונה אל התיבה, ונוח הבין כי כל המים יבשו. הוא פתח את מכסה התיבה, וכולם יצאו החוצה, האריות, הנמרים, הסוסים, החבישים והנמלים, כל החיות והעופות והרמסים שהיו בתיבה קפצו וצהלו, רקעו ברגליהם מרוב שמחה. נוח ומשפחתו יצאו אחרונים. הם הסתכלו סביב, ולא הכירו את העולם. לא היו שום אנשים מסביב. רק הם והחיות שהיו איתם בתיבה, והתיבה עצמה שנחה על ראש ההר. נוח אמר, אלוהים, תודה שהצלת את כולנו. עכשיו ודאי כולם יהיו טובים בעולם, ושוב לא תצטרך לעשות עוד מבול. ואז ראה נוח בשמיים קשת צבעונית, כמו הקשת שרואים גם היום לפעמים בחורף. ונוח ידע שזה סימן של אלוהים שיותר לא יהיה מבול. ומאז, כשאנחנו רוצים לצייר סמל של שלום ושלווה, אנחנו מציירים יונה ועלה זית בפיה, כמו היונה שהודיע שהמבול נגמר.
יום אחד, לפני הרבה הרבה שנים, ישבו האנשים וחשבו כיצד להגיע לשמיים. בשמיים היו השמש והירח, בשמיים היו הכוכבים, הציפורים עפו בשמיים, היו שם עננים, רק בני אדם לא היו בשמיים. כיצד נגיע לשמיים? שאלו האנשים זה את זה. הרי איננו יכולים לקפוץ כל כך גבוה, איננו יכולים לעוף, כי אין לנו כנפיים. ישבו וחשבו עד שקם חכם אחד ואמר, אני יודע, נבנה מגדל גדול וראשו בשמיים. כל האנשים הסכימו שזה רעיון טוב, והם ניגשו מיד לעבודה. הם חפרו יסודות עמוקים באדמה בשביל המגדל שלהם, וליד היסודות הכינו לבנים, אלפים אלפים של לבנים. הם התחילו לבנות, לבנה על לבנה, לבנה על לבנה, המגדל הלך וגבה, הלך וגדל. בהתחלה היה בגובה של עץ, ואחר כך בגובה של בית גדול. אחר כך בגובה של הר, ואחר כך הגיע המגדל לעננים. אולי מספיק, שאלו כמה אנשים זה את זה? אבל אנשים אחרים אמרו, לא, במגדלים לא מפסיקים, בונים כמה שיכולים, כמה שיותר גבוה. והם בנו כמה שיותר גבוה. ובמהרה לא ראו הבנאים אפילו ציפורים, וכל העננים היו מתחתיהם. והפועלים לא יכלו לרדת כל יום ולעלות, לכן נשארו כבר למעלה, ואנשים אחרים היו מעלים אליהם את הלבנים. והם בנו ובנו ובנו לגובה. אף אחד מהם כבר לא ידע מדוע הם בונים, ומי צריך את זה, ולמה בכלל כדאי לבנות עד השמיים. פשוט בנו. ובשמיים ישב גם אלוהים, ושמע מן המלאכים כל מה שקורה בעולם. רחוק רחוק מכאן, סיפר מלאך אחד, הייתה רעידת אדמה והר שלם נשבר. ובפעתי מערב, סיפר מלאך אחר, ראיתי שלושה פילים גדולים רוחצים בנהר. ואני בירקתי צפון, אמר מלאך שלישי, ראיתי בים שטלו קרחון. ואני, אמר מלאך קטן אחד והציץ למטה, רואה עכשיו אנשים בונים מגדל. מה? שאלו כל המלאכים. מגדל, אמר המלאך הקטן, הנה ממש כאן מתחתנו. התכופפו כל המלאכים והסתכלו, והנה מתחתם אפשר היה כבר לראות את ראש המגדל, ואת האנשים עובדים ובונים ומניחים לבנה על לבנה, נדבך על נדבך. בשביל מה הם צריכים מגדל כזה? שאלו המלאכים זה את זה. הרי לעוף אינם יכולים בין כה וכה. המגדל הזה רק יפריע לנו, אמר מלאך אחד. ובלילה עוד מישהו מאיתנו עלול להתקל בו. ובכלל, אמר עוד מלאך, השמיים זה לא מקום לבני אדם, בני אדם צריכים לחיות על הארץ. והם פרסו את כנפיהם וצללו מטה מטה כדי לראות כיצד בונים האנשים את המגדל. ואחר כך המריאו מעלה מעלה והתייצבו לפני אלוהים. בני אדם בונים מגדל, הודיע המלאך הזקן ביותר. מגדל וראשו בשמיים, אמר מלאך אחר. מה נעשה? שאלו המלאכים. קודם כל ניתן להם לבנות עוד קצת, ואחר כך נחליט, אמר אלוהים. האנשים המשיכו לבנות, והמגדל הלך וגבה, ובוקר אחד התעוררו המלאכים בבהלה. ממש בחלון ביתם אשר בשמיים, שמעו כבר את הבנאים עובדים. הם יערו אל אלוהים ואמרו, המגדל כבר הגיע אלינו לשמיים, מוכרחים לעשות משהו. הציץ אלוהים גם הוא עם כל המלאכים, וראו את המגדל. מגדל ענק, מגדל גדול, מגדל עצום, היה המגדל שבנו בני האדם. מי היה מאמין, אמר אלוהים, שהיצורים הקטנים האלה מסוגלים לבנות מגדל שכזה? אני מתחיל לחשוב שהם מסוגלים להרבה יותר. צריך להרוס את המגדל, צעקו המלאכים. צריך להרוג את כל האנשים. לא צריך להרוג, לא צריך להרוס, אמר אלוהים. יש דרכים יותר עדינות. ישב אלוהים וחשב, ולבסוף אמר, אנחנו פשוט נבלבל אותם, שהם לא יבינו יותר אחד את השני. אלוהים הניף את ידו, ובני האדם התחילו לדבר בשפות שונות. עד אז דיברו כולם בשפה אחת, והבינו כולם אחד את השני. ופתאום התחילו חלק לדבר עברית, וחלק אנגלית, וחלק צרפתית, וחלק הונגרית, וחלק ערבית, וחלק רוסית, וחלק איטלקית, ועוד כל מיני שפות. ולא הבינו יותר אחד את השני. תביא לי את הפטיש, אמר פועל אחד לשני בעברית. אבל הפועל השני הבין רק הונגרית ונתן לו מברג. קח את הלבנה, אמר פועל אחד באיטלקית. אבל הפועל השני הבין רק ערבית ונתן לו דלי. תערבב בבקשה את החול והמלט, ביקש פועל אחד ברוסית. אבל הפועל השני הבין רק צרפתית ועלה על הסולם.
ואז הם התחילו לריב ולצעוק ולקלל בכל השפות, וגם את הקללות הם לא הבינו, וזה הרגיז אותם עוד יותר. הם התחילו להקות אחד את השני, ובמהרה ירדו כל הבנאים בריצה מהמגדל, וכל אחד חיפש לעצמו חברים שיבינו אותו. הלכו כל האנגלים למקום אחד, וכל הרוסים למקום אחר, וכל הצרפתים למקום אחר, וכך התחלקו בני האדם לעמים, והלכו להם כל עם לארץ אחרת. והמגדל, מה קרה עם המגדל? המגדל נשאר לבד. ובהתחלה היו המלאכים משחקים בו מחבואים, וציפורים בנו בו קינים, ואימהות היו מראות אותו לילדיהן ואומרות, אתה רואה? אסור לבנות מגדל כל כך גבוה, כי אלוהים לא מרשה. ואחר כך התחיל המגדל להתפורר. גשם ירד עליו, ושמש ורוח היכו בו. לאט לאט הלך המגדל ונפל, הלך והתמוטט, עד שנעלם. והיום אנחנו לא יודעים אפילו איפה הוא היה. לאברהם אבינו היה כל מה שבן אדם יכול לרצות. היו לו עושר רב, כסף וזהב, היו לו משרתים ומשרתות שעשו למענו כל מה שביקש, היו לו צאן ובקר ורועים שיצאו למרעה, והייתה לאברהם אישה יפה, שרה שמה, אבל אברהם ושרה לא היו מאושרים, כי לא היה להם ילד, וכל הימים הם התפללו לאלוהים שייתן להם לפחות ילד אחד שלהם. אבל השנים עברו, אחת אחרי השנייה, וילד לא נולד להם. אברהם ושרה היו זקנים, ולא האמינו כבר שיהיה להם פעם ילד. אברהם היה איש טוב וצדיק, ואלוהים אהב אותו. הוא אמר, אברהם, בכל מקום שתהיה, אני אשמור ואגן עליך, ואתן לך כל מה שתבקש. אבל אברהם ענה לאלוהים, יש לי כל מה שאני מבקש, אבל הדבר שאני רוצה יותר מהכל אין לי. רציתי שיהיה לי ילד, אבל ילד לא נולד לי, ועכשיו אני ושרה כבר זקנים, ולא יהיה לנו ילד אף פעם. השעה הייתה שעת ערב, כשאלוהים ואברהם שוחחו, והשמיים היו מלאים כוכבים, בהירים ונוצצים. ואלוהים אמר לאברהם, הבט לשמיים ותגיד לי, מה אתה רואה? אברהם אמר, אני רואה כוכבים, שמיים מלאים כוכבים. אני אתן לך כל כך הרבה בנים, אמר לו אלוהים, כמו הכוכבים שאתה רואה בשמיים. יוולד לך בן, ולבן הזה יוולדו בנים, ולבנים האלה יוולדו עוד ועוד בנים, עד שמספרם יהיה כמו מספר כוכבי השמיים. אברהם לא דיבר יותר. הוא המשיך להסתכל בשמיים, וחשב בליבו שמספיק היה לו להסתכל על כוכב אחד, ואם אלוהים ייתן לו בן אחד בלבד, זה יהיה הדבר הנפלא ביותר שיכול לקרות לו. יום אחד קם אברהם בבוקר וחיכה לאורחים. הוא אהב מאוד לקבל אורחים. חיכה וחיכה, ושום אורח לא בא. שעות הבוקר כבר עברו, והשמש עלתה והיה חם מאוד. אבל אברהם לא נכנס אל תוך האוהל. הוא ישב בחוץ ליד עץ האלון וחיכה. אולי יבוא בכל זאת אורח. שרה, אשתו של אברהם, קראה לו מתוך האוהל. אברהם, למה אתה יושב בחוץ בחום? אפשר לקבל מכת שמש. תיכנס אל תוך האוהל. אבל אברהם אמר, אם אכנס אל תוך האוהל, לא אראה את האורחים שבאים ולא אוכל להזמין אותם ולכבד אותם באוכל ומים. שרה נהנחה ולא המשיכה לדבר, כי היא ידעה ששום דבר לא יעזור, ואברהם ימשיך לחכות בפתח האוהל עד שיבואו אורחים. ובאמת אברהם חיכה וחיכה כמעט עד הצהריים, פתאום נשא את עיניו וראה, לא אורח אחד, אלא שלושה. שלושה אנשים באים ומתקרבים לאוהלו. אברהם שמח מאוד. רץ לקראתם ואמר, בואו בואו אורחים יקרים, אתם ודאי עייפים וצמאים, יישארו כאן בצל, תנוחו, תאכלו ותשתו, ואחר כך תמשיכו בדרככם. האנשים היו באמת עייפים מאוד, וסמכו על ההזמנה שהזמין אותם אברהם. הם התיישבו מתחת עץ האלון הגדול, נשענו אל גזעו, ועצמו קצת את העיניים כי רצו לנוח. ובינתיים נכנס אברהם מהר אל האוהל, ואמר אל שרה אשתו, שרה, מרי, הגיעו אורחים. קחי מהקמח המשובח והטוב שיש לנו, והכיני הרבה עוגות טעימות. שרה לא הספיקה לענות לאברהם. הוא מהר מאוד, הוא רץ אל העדר ולקח משם חלב וחמאה וגבינה והגיש לאורחים. וכשהם אכלו, הוא אמר להם, אכלו עוד, בבקשה, שלא תהיו רעבים.
אחרי שהאורחים אכלו ושתו והתרחצו, הם שאלו את אברהם, ואיפה שרה אשתך? היא באוהל, השיב אברהם, והתפלא קצת, מניין יודעים האנשים שבאו כל כך מרחוק שיש לו אישה ושמה שרה? וילד יש לכם? שאלו שוב האנשים. לא, אין לנו בנים, השיב אברהם והוריד את ראשו בעצב. הוא זכר את ההבטחה שהבטיח לו אלוהים שיהיו לו בנים רבים כמו כוכבי השמיים, ובינתיים אפילו בן אחד עוד לא נולד לו. אברהם, אברהם, אמרו לו האנשים, בדיוק בעוד שנה יוולד לך ולשרה בן. שרה ישבה באוהל ושמעה את דברי האנשים. היא צחקה ואמרה לעצמה, איזה מין דיבורים מדברים האנשים האלה, שאני ילד בן. כל מי שישמע זאת יצחק, הלא אני כבר אישה ממש זקנה. האנשים קמו ממקומם ואמרו לאברהם, מדוע צחקה שרה על מה שאמרנו ולא האמינה לנו? אנחנו לא אנשים, אנחנו מלאכי אלוהים מן השמיים. אלוהים שלח אותנו עליכם להגיד לכם שהוא לא שכח מה שהבטיח, ושעכשיו הגיע הזמן שיוולד לכם בן. והם פנו לדרכם והלכו להם, ואברהם הסתכל בהם עד שנעלמו מנגד עיניו. ובאמת, בדיוק שנה אחרי ביקור המלאכים, נולד לאברהם ושרה בן, כמו שהבטיח להם אלוהים. הם קראו את שמו יצחק, כי כך אמרה שרה ששמעה שיוולד לבן, כל השומע יצחק לי. ויצחק הוליד את יעקב, ויעקב הוליד 12 בנים, ומהם נולדנו כולנו, כל בני ישראל, כמו כל הכוכבים שבשמיים, כמו שהבטיח אלוהים לאברהם. ליעקב אבינו היו 12 בנים, לבן הגדול קראו ראובן, ואחריו היו שמעון, לוי, יהודה, זבולון, יששכר, דן, גד, אשר ונפתלי, והקטנים יוסף ובנימין. מכל בניו אהב יעקב את יוסף, היה משחק איתו, מספר לו סיפורים ועושה לו צעצועים. כאשר גדל יוסף תפר לו אביו כתונת פסים, הייתה זו כתונת נפלאה מבת דק ועדין. כתונת ארוכה ורחבה, ולפסים פסים דקים ויפים. יוסף לבש את הכתונת, ויצא החוצה כדי שכולם יראו את הבגד החדש, והיפה שאביו תפר לו. הלך יוסף אל השדה, שם ראו אחיו הגדולים את הצון. כאשר ראו האחים את כתונת הפסים החדשה, כעסו מאוד. לאף אחד לא תפר יעקב כתונת יפה שכזאת. תראו איזה כתונת אבא תפר לי, קרא יוסף. אבל אחיו סובבו את גבם ולא ענו לו. לאף אחד מכם לא תפר אבא כתונת יפה שכזו, המשיך יוסף להתגרות באחיו. תראו איזה בד נעים ועדין ואיזה פסים רקומים יפים, אמר יוסף. אבל האחים אספו את הצון והסתלקו להם, כי כעסו מאוד על יוסף וכינאו בו בגלל הכתונת. למחרת שוב לבש יוסף את כתונת הפסים היפה שלו והלך לבקר את אחיו הרועים בשדה. שלום, הוא קרא אליהם, באתי שוב לבקר, איזה יום יפה היום. אבל הם לא ענו לו. אתם רוצים לשמוע את החלום שחלמתי הלילה? שאל יוסף. לא, ענו לו כל האחים במקלה. לך מפה עם הכתונת שלך, אתה נראה כמו ילדה. לא צריך, אמר יוסף. אתם סתם מקנים. אבל אני דווקא אספר לכם. חלמתי שכולנו קוצרים חיטה בשדה וקושרים אותה לאלומות, לכל אחד האלומה שלו, פתאום קמה האלומה שלי, וכל האלומות שלכם באו והשתחוו לאלומה שלי. כל האחים שתקו. חלום יפה, נכון? שאל יוסף. אתה חושב שאנחנו נשתחווה לך? צעקו האחים. לך הביתה לפני שתחטוף מכות. כתונת פסים שכמוך, תכף נראה לך מה זה אלומות. ויוסף הסתובב ורץ מהר הביתה. למחרת, שוב קם יוסף, לבש את כתונת הפסים וירד אל השדה. שלום, הוא קרא לאחיו. ושוב הם לא ענו לו, כי כעסו עליו. גם הלילה חלמתי חלום, יוסף אמר. רוצים לשמוע את החלום החדש שלי? לא, קראו האחים, אנחנו לא אוהבים את החלומות שלך. הלילה חלמתי, אמר יוסף, שהשמש, הירח, ו-11 הכוכבים
באים ומשתחווים לי. גם החלום הזה הרגיז מאוד את האחים. הם ניסו לתפוס את יוסף ולהרביץ לו מכות, אבל יוסף ברח ורץ מהר הביתה. למחרת, שוב לבש יוסף את כתונת הפסים וירד לבקר את אחיו במראה. כאשר ראו אותו האחים מרחוק בא ומתקרב, התחילו לכעוס. הנה בא בעל החלומות הזה, אמר יהודה. מעניין איזה מין חלום יספר לנו היום, אמר נפתלי. הוא בא להרגיז אותנו עם כתונת הפסים שלו, צעק אשר. בואו נתפוס אותו, אמר זבולון השמן. בואו נרביץ לו, קראו דן וגד. בואו נהרוג אותו, נהמו שמעון ולוי שהיו רגזנים גדולים. בינתיים בא יוסף והתחיל להסתובב ולהראות שוב את כתונת הפסים היפה שלו. מיד קפצו עליו האחים ותפסו אותו. להרוג אותו, הם צעקו. אבל ראובן, האח הגדול, ריחם על יוסף. אל תהרגו אותו, הוא אמר. בואו נזרוק אותו אל הבור. ככה אמר ראובן, והתכוון בליבו לבוא אחר כך ולהוציא את יוסף מהבור. ראובן צודק, אמרו האחים זה לזה, אבל את כתונת הפסים ניקח לו. והם פשטו את הכתונת בכוח מעל יוסף. יוסף ניסה לאחוז בכתונת והוא צעק ובכה, זו הכתונת שלי, כתונת הפסים שאבא תפר לי. אבל האחים הגדולים והכועסים קראו מעליו את הכתונת והשליחו אותו לבור בשדה. ישב יוסף בבור, ודמעות נזלו על חייו, והאחים ראו את הצון. פתאום שמעו מרחוק צלצול פעמונים. באו אורחת גמלים, ועליהם סוחרים ישמעאלים נוסעים למצרים. אמר יהודה לאחיו, אתם יודעים מה? במקום שיוסף ימות בבור, בואו ונמכור אותו לישמעאלים, והם ייקחו אותו למצרים, ואז לא נצטרך לראות יותר את כתונת הפסים שלו ולשמוע את החלומות שלו. בסדר, אמרו כל האחים, זה באמת רעיון טוב. מיד השליחו חבלים לבור, הוציאו את יוסף ומכרו אותו לישמעאלים. תתביישו לכם, צעק יוסף, אני יוסף, אח שלכם. אנחנו לא צריכים אח כמוך, צחקו האחים. תשמח שלא הרגנו אותך, אמר שמעון. את הכל אני אספר לאבא, בכה יוסף. אתה כבר לא תראה את אבא, וגם את כתונת הפסים שלך לא תראה יותר, ענה לו נפתלי. הישמעאלים לקחו את יוסף והרכיבו אותו על אחד הגמלים, ונסעו משם למצרים, והאחים נשארו בשדה. מה נעשה עכשיו? שאלו זה את זה. אבא ישאל בוודאי חן יוסף. לקחו את כתונת הפסים, טבלו אותה בדם של כבשה, שבו הביתה ואמרו ליעקב, מצאנו את כתונת הפסים הזאת, מלוכלכת בדם. הכיר יעקב את כתונת הפסים שנתן ליוסף, וחשב שדוב או אריה הרגו את בנו. טרוף טורף יוסף, חיה רעה אכלה את בני, בכה יעקב וקרא את בגדיו, כי חשב שיוסף מת. אבל יוסף לא מת, הישמעאלים הביאו אותו למצרים. ומה שקרה שם, זה כבר סיפור אחר. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. היו רק שמיים וארץ וחושך.
לא היה ירח, לא הייתה שמש, לא היו עצים וחיות, לא היו אנשים, היה רק תוהו ובוהו. אמר אלוהים, יהי אור, ויהי אור. אלוהים קרא לאור יום ולחושך לילה. היו אז אור וחושך, ארץ ושמיים, וכך חלפו להם יומיים, יום ראשון ויום שני. ביום השלישי אמר אלוהים, היום אאסוף את כל המים למקום אחד. וכך נוצר הים, ונתגלתה היבשה, האדמה, שעליה אנו הולכים. ויאמר אלוהים, על האדמה יצמח דשא, ויצמחו עשבים ופרחים ועצים. מיד צמח דשא, וצמחו עשבים, ופרחו כלניות ונוריות וסביונים, ועצי זית גדולים, ואלון, אורן וברוש. ועצי פרי עם פירות יפים וטעימים. זה היה יום שלישי, ואלוהים שמח מאוד. היה זה יום טוב, והעולם נראה יפה מאוד עם כל הפרחים החדשים. ביום רביעי התבונן אלוהים מסביב ואמר, שכחתי לתת סימנים שיבדילו בין היום ובין הלילה. לא מספיק שיהיו רק אור וחושך. ואז ברא אלוהים את השמש ואת הירח. השמש זרחה ביום, והירח זרח בלילה. וסביב הירח ברא אלוהים גם את הכוכבים. כך הבחין אלוהים בין היום והלילה. זה מה שעשה ביום רביעי. ביום חמישי היה אלוהים שמח מאוד. השמש שברא ביום רביעי זרחה, ואור וחום נעימים היו מסביב. העצים והפרחים שברא ביום שלישי צמחו ופרחו. בכל זאת משהו עוד היה חסר. בעלי חיים חסרים כאן, חשב אלוהים בליבו. הכל כל כך שקט ושום דבר לא זז. והוא ברא את הדגים הקטנים ואת הלוויתן הגדול ואת כל הציפורים והעופות. תרנגולות, יונים, נשרים ואווזים, וכולם התחילו להתרוצץ ולאכול ולשחות ולעוף, ועשו רעש גדול, והעולם התמלא חיים. היה זה יום יפה מאוד, יום חמישי, ובערב שקעה השמש, והירח שברא אלוהים ביום רביעי זרח, כי לילה בא ואיתו הכוכבים. אז נזכר אלוהים ששכח לברוא עוד חיות, אבל כבר היה מאוחר והוא החליט לחכות ליום שישי. ביום שישי ברא אלוהים פילים ואריות, דובים וכלבים, ג'ירפות ואכברים, וגם חרקים קטנים ברא אלוהים, זבובים וחיפושיות, עכבישים ויתושים. כולם זחלו ורצו, עפו ודערו, אכלו את העשב שברא אלוהים ביום שלישי, וגם אכלו אחד את השני. רק דבר אחד היה חסר. מה היה חסר? אנשים, בני אדם, גברים ונשים וילדים לא היו בעולם. לקח אלוהים אדמה ובוץ, לש ויצר דמות של אדם ונתן ברוח חיים. קם אדם, הסתכל מסביב, וראה את החיות ואת העצים ואת הערים הגבוהים ואת הים, והתחיל לתת שמות לכל מה שראה. הוא ראה אריה ולביאה, תרנגולת ותרנגול, פיל ופילה, כולם הלכו סביבו בזוגות. ורק הוא, האדם, היה לבדו. ראה אלוהים שאין לאדם בת זוג, ואין לו עם מי לדבר, ואין לו עם מי לשחק, ואמר, לא טוב היות האדם לבדו. אלוהים הרדים את האדם, ולקח ממנו בלי שירגיש צלע אחת. ומן הצלע הזאת ברא אישה ושמה חווה. כאשר התעורר אדם משנתו וראה את חווה, לקח את ידה בידו, ויחד הלכו לטייל בין העצים. כך הסתיים יום שישי, ולמחרת העולם כבר היה מוכן. היו בו מים ושמיים, חושך ואור, חיות ועופות, פרחים ופרפרים, וגם אדם וחווה שהיו בגן עדן. ואז באה השבת, ובשבת אלוהים נח, ויחד איתו נח כל העולם. אדם וחווה גרו בגן עדן. גן עדן היה מקום טוב מאוד לחיות בו. היו בו נחלים ואגמים, ציפורים וחיות, צמחו בו עצים ועליהם פירות יפים וטעימים. ובאמצע הגן עמד עץ אחד יפה ומיוחד. לעץ הזה קראו עץ הדעת. בין ענפיו של עץ הדעת העדימו פירות נהדרים. אבל אלוהים אמר לאדם וחווה, מכל עצי הגן מותר לכם לאכול, אבל מפרי עץ הדעת לא תאכלו ממנו ולא תגעו בו, פן מות תמותו. כל יום היו אדם וחווה מטיילים בגן ואוכלים כל מיני פירות.
ולפעמים היו עוברים ליד עץ הדעת ומתבוננים בו. הרבה פעמים חשבו, איזה מין טעם יש לפירות היפים של עץ הדעת, וגם ניסו לנחש מדוע אסור לאכול אותם, אבל זכרו מה שאמר אלוהים, ולא ניסו אפילו לנגוע בהם. יום אחד, תהילה חווה לבדה בגן, וכשעברה ליד עץ הדעת, שמעה לחישה מבין הענפים. חווה, חווה, פסט, פסט. הסתכלה מסביב, והנה על ענפי עץ הדעת היה כרוך נחש גדול וירוק. בואי הנה, אמר הנחש, והסתכל בה בעיניו הקרות. חווה התקרבה, אבל לא יותר מדי. ראי איזה פירות יפים יש לעץ הזה, אמר הנחש. חווה נבהלה ולא אמרה דבר. אינך רוצה לטעום מפרי עץ הדעת? שאל הנחש. לא, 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 גמגמה חווה. אלוהים אמר לי ולאדם שאסור לאכול מפרי עץ הדעת. צחק הנחש, כי ככה נחשים צוחקים. מה פתאום אסור לאכול? ובבת אחת כתב פרי אחד, החליק מגזע העץ, והניח את הפרי בעשב ליד רגליה של חווה. לא, אסור, קראה חווה. מי שיקטוף ויוכל מפרי עץ הדעת ימות, כך אמר לנו אלוהים. מה פתאום? לחש הנחש. הנה אני כתבתי, קרה לי משהו? הנה אני גם אוכל, קורה לי משהו? והוא נשך בפרי עץ הדעת נגיסה עמוקה, ואכן לא קרה לו שום דבר. כמה שזה טעים, אמר הנחש. זה הפרי הכי טעים בגן. חווה הסתכלה בו ואמרה בליבה, איך זה באמת שלא קרה לנחש כלום? את יודעת למה אסר עליכם אלוהים לאכול מפרי עץ הדעת? שאל הנחש. את יודעת? את יודעת? לא, ענתה חווה, אבל בשבילי זה מספיק שאלוהים אומר. אז אני אגיד לך למה, אמר הנחש. כי מי שאוכל מן הפרי הזה יהיה חכם כמו אלוהים. אלוהים מפחד שתהיו חכמים כמוהו, אבל לי זה לא אכפת. והוא כתף עוד פרי אחד מעץ הדעת, הזדקף והגיש אותו לחווה. את רוצה? שאל אותה שוב. חווה הרגישה שהיא ממש רועדת. כדאי לך, אמר הנחש. כמה שזה טעים. רק לנגוע, אמרה חווה. היא הושיטה את קצה אצבעותיה ונגעה בפרי, ואחר כך לקחה אותו בכל כף היד והרימה אותו לפיה. כן, כן, אמר הנחש. את לא מתארת לך כמה שזה טוב. והוא התקרב אל חווה עד שהיא חשה בעורו הקר. חווה עצמה את עיניה ונגסה בפרי עץ הדעת. זה היה באמת פרי טעים. חווה לעשה לאט לאט, ובלעה לאט לאט, ושום דבר לא קרה. היא אכלה את כל הפרי ולא מתה. אבל כשהנחש התבונן בה שוב, היא הרגישה לא נוח והתחבאה מאחורי הגזע. קחי אחד גם לבעלך, גיחך הנחש, והוא צנח בין העשבים הגבוהים והסתלק לו. חווה כתפה עוד כמה פירות מעץ הדעת ושבה אל אדם. מה הפירות הללו? שאל אדם. פירות, אמרה חווה. אני לא זוכר שכתפנו פעם פרי כזה, אמר אדם. ואז לפתע הוא זכר שראה אותם על עץ הדעת. את כתפת פירות מעץ הדעת? הוא שאל בבהלה. זה לא אני, זה הנחש, אמרה חווה. הוא אמר לי. וגם אכלת? שאל אדם. רק קצת, השיבה חווה, ולא קרה לי שום דבר. אלוהים אמר שמי שיוכל ימות, אמר אדם. אני אכלתי ולא מתי, אמרה חווה. כדאי לך, זה נורא טעים. והיא שכנעה גם את אדם לטעום מן הפרי. ואז הסתכלו שניהם זה על זה ופרצו בצחוק. למה אתה מסתובב עירום? שאלה חווה. ולמה את מסתובבת עירומה? צחק אדם. את לא מתביישת? בגן עדן לא היו חנויות בגדים. תפרו אדם וחווה חגורות רחבות מעלי תאנה ולבשו אותן. ואז שמעו את קולו של אלוהים המתהלך בגן. נבהלו מאוד והתחבאו בין העצים. אדם! קרא אלוהים. אדם לא ענה כי הוא פחד. אדם, קרא אלוהים, היקה. אין פה אף אחד, קרא אדם מבין העצים. אהה, אמר אלוהים, הנה אתה. למה אתה מסתתר? ומה העלים האלה שאתה לובש? סתם מלים, ענה אדם. לא נעים לי להסתובב עירום כל היום. אולי יבוא מישהו לבקר. אני מתבייש. אלוהים שמע זאת וכעס מאוד.
מי זה אמר לך שצריך להתבייש? הוא צעק. אני יודע. אכלת מפרי עץ הדעת, נכון? כן או לא? חווה נתנה לי, הצטדק אדם. אתה נתת לי את חווה, והיא נתנה לי לאכול. מה זאת עשית? שאל אלוהים את חווה. הנחש אמר לי, אמרה חווה, ופרצה בבכי. אלוהים הסתכל על הנחש שניסה להסתתר בתוך העשב. אתה פיתית את חווה? הוא שאל את הנחש. מה יש? מה יש? לחש הנחש. סתם מתיחה, מין בדיחה כזו של נחשים. אבל לאלוהים לא היה מצב רוח לבדיחות של נחשים. כי עשית זאת, הוא אמר לו, ארור אתה מכל החיות. כל חייך תזחל על האדמה ותאכל עפר. האדם ואתה תהיו שונאים. הוא יהרוג אותך ואתה תקיש אותו. הוא ישופך ראש ואתה תשופנו עקב. הסתלק לך מעל פניי שרץ שכמוך. ישופך, ישופנו, לחש הנחש בארסיות וזחל לו משם. ואתם, פנה אלוהים לאדם וחווה שעמדו מפוחדים בצד, אתכם אגרש מגן עדן. אתם תצאו מכאן ותצטרכו לעבוד קשה. לא יהיו לכם עצים עם פירות כמו בגן עדן. תצטרכו לחרוש ולזרוע ולעבוד קשה כדי לאכול. והוא הכין לאדם וחווה בגדים מאור וסילק אותם מגן עדן. ובשער הגן העמיד חרב מתהפכת כדי שלא יוכלו לחזור. ומאז כולנו, בני האדם, לא חיים יותר בגן עדן, אלא בעולם שלנו, חיים ועובדים ולובשים בגדים, הכל בגלל הנחש, פרי עץ הדעת, ובגלל אדם וחווה שלא ידעו להתאפק. איש אחד היה בארץ, ושמו היה נוח. נוח היה צדיק גדול, נולדו לו שלושה בנים. הבן הבכור נקרא שם, השני נקרא חם, ושם השלישי היה יפת. קראו לו יפת כי הוא היה היפה משלושת האחים, וכולם אמרו, איזה יופי של יפת. כל האנשים שהיו אז בעולם התנהגו רע מאוד, הציקו זה לזה, היקו והרגיזו, ולפעמים אפילו הרגו אחד את השני. אלוהים השקיף מן השמיים אל הארץ ולאנשים אשר ברא, ואמר בליבו, חבל מאוד שבראתי את העולם הזה. אולי כבר היה יותר טוב שנשאר תוהו ובוהו כמו פעם. הוא הצטער על שברא את העולם והחליט להרוס אותו לגמרי. אבל כשהוא הסתכל שוב אל הארץ למטה, ראה את נוח. הוא ראה איזה איש טוב וצדיק הוא, ואמר בליבו, חבל שנוח ימות עם כל האנשים הרעים. הלא הוא איש שלא עשה אף פעם שום רע, איש צדיק תמים. ואז אמר אלוהים לנוח, החלטתי להשחית את הארץ, להרוס אותה, כי האנשים ואפילו החיות והעופות ממלאים אותה במעשים רעים ונוראים. בקרוב יהיה מבול גדול, שיטפון נורא שיציף את כל העולם, וכל מי שחי בארץ יטבע. אלוהים אמר לנוח לבנות תיבה גדולה מאוד, שיהיו בה שלוש קומות, הרבה תאים, שיהיה בה פתח בצד, וחלון גדול למעלה. בשביל מה כל התיבה הזאת? שאל נוח. הרי ממילא אתה עומד להרוס את כל העולם. אתה תשתמש בנוח, אמר אלוהים. אתה ואשתך ובניך שם חם ויפת, כי אתם אנשים טובים, ואתכם אני רוצה להציל. בשביל משפחה אחת עם שלושה ילדים לבנות תיבה כל כך גדולה, אפשר להסתפק במשהו יותר קטן. כך חשב נוח בליבו, הוא לא אמר זאת בקול, כי לא נעים להתווכח עם אלוהים, אבל אלוהים ידע מה שנוח חושב, ומדוע הוא מחייך, והוא הסביר לו. לא רק אתה ומשפחתך תבואו לתיבה, אלא גם בעלי חיים, מכל מין יבואו שניים, זכר ונקבה, איש ואשתו. נוח הלך ליער, קרת עצים גדולים, וניסר אותם, והתחיל לבנות את התיבה, כמו שאמר לו אלוהים. הרבה אנשים התאספו ליד ביתו של נוח והתפלאו. מה אתה עושה, נוח? אני בונה תיבה גדולה, השיב להם. הלו אתם רואים בעצמכם. אתה עובר לגור בתיבה? צחקו האנשים, ונוח ענה. אם תהיו אנשים טובים ולא תמשיכו לעשות רע,
אולי אלוהים יסלח לכם ותוכלו להינצל? אלוהים מביא מבול על הארץ. מבול בלבול, צחקו האנשים. ממה יש לנו להינצל? ממה יש לנו לפחד? מאלוהים, אמר נוח, הוא כועס עליכם. הוא יביא מבול על הארץ וכולכם תטבעו. אבל האנשים לא האמינו לו. הם רק צחקו ולגלגו עליו ואמרו, נוח, נוח, בראש אין לו אף טיפת מוח, והלכו להם לדרכם. כשהתיבה הייתה מוכנה, התחילו החיות להגיע מכל קצות הארץ. באו אריה והלוויה, הנמר והנמרה, הדוב והדובה, באו סוס וסוסה, כבש וכבשה, באו העופות זכר ונקבה, הדרורים, היונים, העורבים והחסידות, באו החבישים ונמלים ודבורים ותולעים, כולם באו בסדר ובתהלוכה, ועמדו מול התיבה. נוח עמד מול הפתח ואמר, בבקשה להיכנס, אין צורך לדחוף, יש מקום לכולם. ואלוהים אמר, מהרו, מהרו, עוד מעט המבול מתחיל, וצריך לסגור כבר את פתח התיבה. אבל נוח ביקש, רגע, מוכרחים לחכות, הצבים עוד לא הגיעו, וגם החילזון ואשתו ודאי נמצאים עוד באמצע הדרך. סוף סוף הגיעו כולם. להיכנס, להיכנס! אני כבר צריך להתחיל, אמר אלוהים. נוח סגר את התיבה, והמבול התחיל. הגשם ירד, מי המעיינות עלו למעלה והשתפכו על האדמה, הים הציף את היבשה, והמים עלו ועלו והרימו את התיבה מעל הארץ, והיא התחילה לשוט. וכבר לא ראו את האדמה, כי המים כיסו אותה. ואחר כך נעלמו הבתים והעצים הגבוהים, ובסוף לא ראו אפילו את ראשי ההרים, כי המים כיסו גם אותם. נוח עמד מול החלון של התיבה, הביט והביט, וכל מה שראה היה רק מים. הוא, משפחתו ובעלי החיים שהיו בתוך התיבה, היו היחידים שנשארו בעולם. רק הדגים לא היו מודאגים. הם שחו מסביב לתיבה, וחבטו בה בזנבותיהם ובסנפיריהם בעליזות. ובתוך התיבה הייתה שמחה גדולה, כל בעלי החיים, הקטנים עם הגדולים, ונוח ומשפחתו נהנו מאוד להיות ביחד. אבל עברו יום, ועוד יום, והמבול לא נגמר, והיה קצת צפוף בתיבה, והתחיל להיות משעמם, וכולם רצו כבר לצאת החוצה, לקפוץ ולהתרוצץ ולהשתובב. אבל נוח אמר, צריך לחכות בסבלנות, כי המבול עוד לא נגמר. אך בליבו כבר חשב שאלוהים אולי שכח אותם. והתיבה שלהם תשוט ותשוט לעולם, ואף פעם הם לא יוכלו לצאת ממנה. אבל אלוהים לא שכח. אחרי 40 יום הוא הפסיק את המבול, המים הלכו וירדו, הלכו וחסרו, ופתאום ראו שוב את ראשי ההרים הגבוהים, והתיבה נעצרה ונחה על הר ערארת. אבל נוח עוד לא פתח את התיבה, הוא לקח את היונה על כף ידו ואמר לה, אופי יונה, אופי וראי, הקלו המים מעל פני האדמה? הוא פתח את החלון שבתיבה, והיונה פרחה החוצה. עפה מסביב וחזרה מיד, היא לא מצאה שום מקום שאפשר לעמוד עליו. עברו ימים אחדים, ושוב לקח נוח את היונה ואמר לה, אופי יונה, אופי שוב וראי, הקלו המים מעל פני האדמה? ושוב שלח אותה בעד החלון. היונה חזרה לעת ערב, והביאה בפיה עלה של זית. ואז ידע נוח כי ירדו המים מאוד, וכבר רואים את צמרות העצים. נוח חיכה עוד ימים אחדים, ושלח את היונה בפעם השלישית. והפעם לא שבה היונה אל התיבה, ונוח הבין כי כל המים יבשו. הוא פתח את מכסה התיבה, וכולם יצאו החוצה. האריות, הנמרים, הסוסים, החבישים והנמלים, כל החיות והעופות והרמסים שהיו בתיבה קפצו וצהלו, רקעו ברגליהם מרוב שמחה. נוח ומשפחתו יצאו אחרונים. הם הסתכלו סביב ולא הכירו את העולם. לא היו שום אנשים מסביב, רק הם והחיות שהיו איתם בתיבה, והתיבה עצמה שנחה על ראש ההר. נוח אמר, אלוהים, תודה שהצלת את כולנו. עכשיו ודאי כולם יהיו טובים בעולם, ושוב לא תצטרך לעשות עוד מבול. ואז ראה נוח בשמיים קשת צבעונית. כמו הקשת שרואים גם היום לפעמים בחורף. ונוח ידע שזה סימן של אלוהים שיותר לא יהיה מבול. ומאז, כשאנחנו רוצים לצייר סמל של שלום ושלווה, אנחנו מציירים יונה ועלה זית בפיה, כמו היונה שהודיעה
שהמבול נגמר. יום אחד, לפני הרבה הרבה שנים, ישבו האנשים וחשבו כיצד להגיע לשמיים. בשמיים היו השמש והירח, בשמיים היו הכוכבים, הציפורים עפו בשמיים, היו שם עננים, רק בני אדם לא היו בשמיים. כיצד נגיע לשמיים? שאלו האנשים זה את זה. הרי איננו יכולים לקפוץ כל כך גבוה, איננו יכולים לעוף, כי אין לנו כנפיים. ישבו וחשבו עד שקם חכם אחד ואמר, אני יודע. נבנה מגדל גדול וראשו בשמיים. כל האנשים הסכימו שזה רעיון טוב, והם ניגשו מיד לעבודה. הם חפרו יסודות עמוקים באדמה בשביל המגדל שלהם, וליד היסודות הכינו לבנים. אלפים אלפים של לבנים. הם התחילו לבנות, לבנה על לבנה, לבנה על לבנה, המגדל הלך וגבה, הלך וגדל. בהתחלה היה בגובה של עץ, ואחר כך בגובה של בית גדול. אחר כך בגובה של הר, ואחר כך הגיע המגדל לעננים. אולי מספיק, שאלו כמה אנשים זה את זה? אבל אנשים אחרים אמרו, לא, במגדלים לא מפסיקים, בונים כמה שיכולים, כמה שיותר גבוה. והם בנו כמה שיותר גבוה, ובמהרה לא ראו הבנאים אפילו ציפורים, וכל העננים היו מתחתיהם. והפועלים לא יכלו לרדת כל יום ולעלות, לכן נשארו כבר למעלה. ואנשים אחרים היו מעלים אליהם את הלבנים. והם בנו ובנו ובנו לגובה. אף אחד מהם כבר לא ידע מדוע הם בונים, ומי צריך את זה, ולמה בכלל כדאי לבנות עד השמיים. פשוט בנו. ובשמיים ישב גם אלוהים, ושמע מן המלאכים כל מה שקורה בעולם. רחוק רחוק מכאן, סיפר מלאך אחד, הייתה רעידת אדמה, והר שלם נשבר. ובפעתי מערב, סיפר מלאך אחר, ראיתי שלושה פילים גדולים רוחצים בנהר. ואני בירקתי צפון, אמר מלאך שלישי, ראיתי בים שטלו קרחון. ואני, אמר מלאך קטן אחד והציץ למטה, רואה עכשיו אנשים בונים מגדל. מה? שאלו כל המלאכים. מגדל, אמר המלאך הקטן, הנה ממש כאן מתחתנו. התכופפו כל המלאכים, והסתכלו, והנה מתחתם אפשר היה כבר לראות את ראש המגדל, ואת האנשים עובדים ובונים ומניחים לבנה על לבנה, נדבך על נדבך. בשביל מה הם צריכים מגדל כזה? שאלו המלאכים זה את זה. הרי לעוף אינם יכולים בין כה וכה. המגדל הזה רק יפריע לנו, אמר מלאך אחד, ובלילה עוד מישהו מאיתנו עלול להתקל בו. ובכלל, אמר עוד מלאך, השמיים זה לא מקום לבני אדם, בני אדם צריכים לחיות על הארץ. והם פרסו את כנפיהם וצללו מטה-מטה כדי לראות כיצד בונים האנשים את המגדל. ואחר כך המריאו מעלה-מעלה והתייצבו לפני אלוהים. בני אדם בונים מגדל, הודיע המלאך הזקן ביותר. מגדל וראשו בשמיים, אמר מלאך אחר. מה נעשה? שאלו המלאכים. קודם כל ניתן להם לבנות עוד קצת ואחר כך נחליט, אמר אלוהים. האנשים המשיכו לבנות והמגדל הלך וגבה, ובוקר אחד התעוררו המלאכים בבהלה. ממש בחלון ביתם אשר בשמיים שמעו כבר את הבנאים עובדים. הם יערו אל אלוהים ואמרו, המגדל כבר הגיע אלינו לשמיים, מוכרחים לעשות משהו. הציץ אלוהים גם הוא עם כל המלאכים וראו את המגדל. מגדל ענק, מגדל גדול, מגדל עצום היה המגדל שבנו בני האדם. מי היה מאמין, אמר אלוהים, שהיצורים הקטנים האלה מסוגלים לבנות מגדל שכזה? אני מתחיל לחשוב שהם מסוגלים להרבה יותר. צריך להרוס את המגדל, צעקו המלאכים. צריך להרוג את כל האנשים. לא צריך להרוג, לא צריך להרוס, אמר אלוהים. יש דרכים יותר עדינות. ישב אלוהים וחשב, ולבסוף אמר, אנחנו פשוט נבלבל אותם, שהם לא יבינו יותר אחד את השני. אלוהים הניף את ידו,
ובני האדם התחילו לדבר בשפות שונות. עד אז דיברו כולם בשפה אחת, והבינו כולם אחד את השני. ופתאום התחילו חלק לדבר עברית, וחלק אנגלית, וחלק צרפתית, וחלק הונגרית, וחלק ערבית, וחלק רוסית, וחלק איטלקית, ועוד כל מיני שפות. ולא הבינו יותר אחד את השני. תביא לי את הפטיש, אמר פועל אחד לשני בעברית. אבל הפועל השני הבין רק הונגרית ונתן לו מברג. קח את הלבנה, אמר פועל אחד באיטלקית. אבל הפועל השני הבין רק ערבית ונתן לו דלי. תערבב בבקשה את החול והמלט, ביקש פועל אחד ברוסית. אבל הפועל השני הבין רק צרפתית ועלה על הסולם. ואז הם התחילו לריב ולצעוק ולקלל בכל השפות. וגם את הקללות הם לא הבינו, וזה הרגיז אותם עוד יותר. הם התחילו להקות אחד את השני. ובמהרה ירדו כל הבנאים בריצה מהמגדל, וכל אחד חיפש לעצמו חברים שיבינו אותו. הלכו כל האנגלים למקום אחד, וכל הרוסים למקום אחר, וכל הצרפתים למקום אחר. וכך התחלקו בני האדם לעמים, והלכו להם כל עם לארץ אחרת. והמגדל, מה קרה עם המגדל? המגדל נשאר לבד. ובהתחלה היו המלאכים משחקים בו מחבואים, וציפורים בנו בו קינים, ואימהות היו מראות אותו לילדיהן ואומרות, אתה רואה? אסור לבנות מגדל כל כך גבוה, כי אלוהים לא מרשה. ואחר כך התחיל המגדל להתפורר. גשם ירד עליו, ושמש ורוח היכו בו. לאט לאט הלך המגדל ונפל, הלך והתמוטט, עד שנעלם. והיום אנחנו לא יודעים אפילו איפה הוא היה. לאברהם אבינו היה כל מה שבן אדם יכול לרצות. היו לו עושר רב, כסף וזהב, היו לו משרתים ומשרתות שעשו למענו כל מה שביקש, היו לו צון ובקר ורועים שיצאו למרעה, והייתה לאברהם אישה יפה, שרה שמה, אבל אברהם ושרה לא היו מאושרים, כי לא היה להם ילד. בכל הימים הם התפללו לאלוהים שייתן להם לפחות ילד אחד שלהם. אבל השנים עברו, אחת אחרי השנייה, וילד לא נולד להם. אברהם ושרה היו זקנים, ולא האמינו כבר שיהיה להם פעם ילד. אברהם היה איש טוב וצדיק, ואלוהים אהב אותו. הוא אמר, אברהם, בכל מקום שתהיה, אני אשמור ואגן עליך, ואתן לך כל מה שתבקש. אבל אברהם ענה לאלוהים, יש לי כל מה שאני מבקש, אבל הדבר שאני רוצה יותר מהכל אין לי. רציתי שיהיה לי ילד, אבל ילד לא נולד לי. ועכשיו אני ושרה כבר זקנים, ולא יהיה לנו ילד אף פעם. השעה הייתה שעת ערב, כשאלוהים ואברהם שוחחו, והשמיים היו מלאים כוכבים, בהירים ונוצצים. ואלוהים אמר לאברהם, הבט לשמיים ותגיד לי, מה אתה רואה? אברהם אמר, אני רואה כוכבים, שמיים מלאים כוכבים. אני אתן לך כל כך הרבה בנים, אמר לו אלוהים, כמו הכוכבים שאתה רואה בשמיים. יוולד לך בן, ולבן הזה יוולדו בנים, ולבנים האלה יוולדו עוד ועוד בנים, עד שמספרם יהיה כמו מספר כוכבי השמיים. אברהם לא דיבר יותר. הוא המשיך להסתכל בשמיים, וחשב בליבו שמספיק היה לו להסתכל על כוכב אחד, ואם אלוהים ייתן לו בן אחד בלבד, זה יהיה הדבר הנפלא ביותר שיכול לקרות לו. יום אחד קם אברהם בבוקר וחיכה לאורחים. הוא אהב מאוד לקבל אורחים. חיכה וחיכה, ושום אורח לא בא. שעות הבוקר כבר עברו, והשמש עלתה והיה חם מאוד. אבל אברהם לא נכנס אל תוך האוהל. הוא ישב בחוץ ליד עץ האלון וחיכה. אולי יבוא בכל זאת אורח. שרה, אשתו של אברהם, קראה לו מתוך האוהל. אברהם, למה אתה יושב בחוץ בחום? אפשר לקבל מכת שמש. תיכנס אל תוך האוהל. אבל אברהם אמר, אם אכנס אל תוך האוהל, לא אראה את האורחים שבאים ולא אוכל להזמין אותם ולכבד אותם באוכל ומים. שרה נהנחה ולא המשיכה לדבר, כי היא ידעה ששום דבר לא יעזור, ואברהם ימשיך לחכות בפתח האוהל עד שיבואו אורחים. ובאמת אברהם חיכה וחיכה כמעט עד הצהריים, פתאום נשא את עיניו וראה, לא אורח אחד, אלא שלושה. שלושה אנשים באים ומתקרבים לאוהלו. אברהם שמח מאוד. רץ לקראתם ואמר,
בואו, בואו, אורחים יקרים, אתם ודאי עייפים וצמאים, יישארו כאן בצל, תנוחו, תאכלו ותשתו, ואחר כך תמשיכו בדרככם. האנשים היו באמת עייפים מאוד, ושמחו על ההזמנה שהזמין אותם אברהם. הם התיישבו מתחת עץ האלון הגדול, נשענו אל גזעו, ועצמו קצת את העיניים כי רצו לנוח. ובינתיים נכנס אברהם מהר אל האוהל, ואמר אל שרה אשתו, שרה, מהרי, הגיעו אורחים, קחי מהקמח המשובח והטוב שיש לנו, והכיני הרבה עוגות טעימות. שרה לא הספיקה לענות לאברהם, ומהר מאוד, הוא רץ אל העדר ולקח משם חלב וחמאה וגבינה, והגיש לאורחים. וכשהם אכלו, הוא אמר להם, יאכלו עוד, בבקשה, שלא תהיו רעבים. אחרי שהאורחים אכלו ושתו והתרחצו, הם שאלו את אברהם, ואיפה שרה אשתך? היא באוהל, השיב אברהם, והתפלא קצת, מניין יודעים האנשים שבאו כל כך מרחוק שיש לו אישה ושמה שרה? וילד יש לכם? שאלו שוב האנשים. לא, אין לנו בנים, השיב אברהם והוריד את ראשו בעצב. הוא זכר את ההבטחה שהבטיח לו אלוהים שיהיו לו בנים רבים כמו כוכבי השמיים. ובינתיים אפילו בן אחד עוד לא נולד לו. אברהם, אברהם, אמרו לו האנשים, בדיוק בעוד שנה יוולד לך ולשרה בן. שרה ישבה באוהל ושמעה את דברי האנשים. היא צחקה ואמרה לעצמה, איזה מין דיבורים מדברים האנשים האלה, שאני ילד בן. כל מי שישמע זאת יצחק, הלא אני כבר אישה ממש זקנה. האנשים קמו ממקומם ואמרו לאברהם, מדוע צחקה שרה על מה שאמרנו ולא האמינה לנו? אנחנו לא אנשים, אנחנו מלאכי אלוהים מן השמיים. אלוהים שלח אותנו עליכם להגיד לכם שהוא לא שכח מה שהבטיח, ושעכשיו הגיע הזמן שיוולד לכם בן. והם פנו לדרכם והלכו להם, ואברהם הסתכל בהם עד שנעלמו מנגד עיניו. ובאמת, בדיוק שנה אחרי ביקור המלאכים, נולד לאברהם ושרה בן, כמו שהבטיח להם אלוהים. הם קראו את שמו יצחק, כי כך אמרה שרה ששמעה שיוולד לבן, כל השומע יצחק לי. ויצחק הוליד את יעקב, ויעקב הוליד 12 בנים, ומהם נולדנו כולנו, כל בני ישראל, כמו כל הכוכבים שבשמיים, כמו שהבטיח אלוהים לאברהם. ליעקב אבינו היו 12 בנים, לבן הגדול קראו ראובן, ואחריו היו שמעון, לוי, יהודה, זבולון, יששכר, דן, גד, אשר ונפתלי, והקטנים יוסף ובנימין. מכל בניו אהב יעקב את יוסף, היה משחק איתו, מספר לו סיפורים ועושה לו צעצועים. כאשר גדל יוסף, תפר לו אביו כתונת פסים. הייתה זו כתונת נפלאה מבת דק ועדין. כתונת ארוכה ורחבה, ולפסים פסים דקים ויפים. יוסף לבש את הכתונת, ויצא החוצה כדי שכולם יראו את הבגד החדש, והיפה שאביו תפר לו. הלך יוסף אל השדה, שם ראו אחיו הגדולים את הצון. כאשר ראו האחים את כתונת הפסים החדשה, כעסו מאוד. לאף אחד לא תפר יעקב כתונת יפה שכזאת. תראו איזה כתונת אבא תפר לי, קרא יוסף. אבל אחיו סובבו את גבם ולא ענו לו. לאף אחד מכם לא תפר אבא כתונת יפה שכזו, המשיך יוסף להתגרות באחיו. תראו איזה בד נעים ועדין ואיזה פסים רקומים יפים, אמר יוסף. אבל האחים אספו את הצון והסתלקו להם, כי כעסו מאוד על יוסף וכינאו בו בגלל הכתונת. למחרת שוב לבש יוסף את כתונת הפסים היפה שלו, והלך לבקר את אחיו הרועים בשדה. שלום, הוא קרא אליהם, באתי שוב לבקר, איזה יום יפה היום. אבל הם לא ענו לו. אתם רוצים לשמוע את החלום שחלמתי הלילה? שאל יוסף. לא, ענו לו כל האחים במקלה, לך מפה עם הכתונת שלך, אתה נראה כמו ילדה. לא צריך, אמר יוסף, אתם סתם מקנים. אבל אני דווקא אספר לכם,
חלמתי שכולנו קוצרים חיטה בשדה וקושרים אותה לאלומות, לכל אחד האלומה שלו, פתאום קמה האלומה שלי, וכל האלומות שלכם באו והשתחוו לאלומה שלי. כל האחים שתקו. חלום יפה, נכון? שאל יוסף. אתה חושב שאנחנו נשתחווה לך? צעקו האחים. לך הביתה לפני שתחטוף מכות. קטונת פסים שכמוך, תכף נראה לך מה זה אלומות. ויוסף הסתובב ורץ מהר הביתה. למחרת, שוב קם יוסף, לבש את קטונת הפסים וירד אל השדה. שלום, הוא קרא לאחיו. ושוב הם לא ענו לו, כי כעסו עליו. גם הלילה חלמתי חלום, יוסף אמר. רוצים לשמוע את החלום החדש שלי? לא, קראו האחים, אנחנו לא אוהבים את החלומות שלך. הלילה חלמתי, אמר יוסף, שהשמש, הירח ואחד עשר הכוכבים באים ומשתחווים לי. גם החלום הזה הרגיז מאוד את האחים. הם ניסו לתפוס את יוסף ולהרביץ לו מכות, אבל יוסף ברח ורץ מהר הביתה. למחרת, שוב לבש יוסף את קטונת הפסים וירד לבקר את אחיו במראה. כאשר ראו אותו האחים מרחוק בא ומתקרב, התחילו לכעוס. הנה בא בעל החלומות הזה, אמר יהודה. מעניין איזה מין חלום יספר לנו היום, אמר נפתלי. הוא בא להרגיז אותנו עם קטונת הפסים שלו, צעק אשר. בואו נתפוס אותו, אמר זבולון השמן. בואו נרביץ לו, קראו דן וגד. בואו נהרוג אותו, נהמו שמעון ולוי שהיו רגזנים גדולים. בינתיים בא יוסף והתחיל להסתובב ולהראות שוב את קטונת הפסים היפה שלו. מיד קפצו עליו האחים ותפסו אותו. להרוג אותו, הם צעקו. אבל ראובן, האח הגדול, ריחם על יוסף. אל תהרגו אותו, הוא אמר. בואו נזרוק אותו אל הבור. ככה אמר ראובן, והתכוון בליבו לבוא אחר כך ולהוציא את יוסף מהבור. ראובן צודק, אמרו האחים זה לזה, אבל את קטונת הפסים ניקח לו. והם פשטו את הקטונת בכוח מעל יוסף. יוסף ניסה לאחוז בקטונת והוא צעק ובכה, זו הקטונת שלי, קטונת הפסים שאבא תפר לי. אבל האחים הגדולים והכועסים קראו מעליו את הקטונת והשליחו אותו לבור בשדה. ישב יוסף בבור, ודמעות נזלו על חייו, והאחים ראו את הצון. פתאום שמעו מרחוק צלצול פעמונים. באו אורחת גמלים, ועליהם סוחרים ישמעאלים נוסעים למצרים. אמר יהודה לאחיו, אתם יודעים מה? במקום שיוסף ימות בבור, בואו ונמכור אותו לישמעאלים, והם ייקחו אותו למצרים, ואז לא נצטרך לראות יותר את קטונת הפסים שלו ולשמוע את החלומות שלו. בסדר, אמרו כל האחים, זה באמת רעיון טוב. מיד השליחו חבלים לבור, הוציאו את יוסף ומכרו אותו לישמעאלים. תתביישו לכם, צעק יוסף, אני יוסף, אח שלכם. אנחנו לא צריכים אח כמוך, צחקו האחים. תשמח שלא הרגנו אותך, אמר שמעון. את הכל אני אספר לאבא, בכה יוסף. אתה כבר לא תראה את אבא, וגם את קטונת הפסים שלך לא תראה יותר, ענה לו נפתלי. הישמעאלים לקחו את יוסף והרכיבו אותו על אחד הגמלים ונסעו משם למצרים, והאחים נשארו בשדה. מה נעשה עכשיו? שאלו זה את זה. אבא ישאל בוודאי חן יוסף. לקחו את קטונת הפסים, טבלו אותה בדם של כבשה, שבו הביתה ואמרו ליעקב, מצאנו את קטונת הפסים הזאת, מלוכלכת בדם. הכיר יעקב את קטונת הפסים שנתן ליוסף, וחשב שדוב או אריה הרגו את בנו. טרוף טורף יוסף, חיה רעה אכלה את בני, בכה יעקב וקרא את בגדיו, כי חשב שיוסף מת. אבל יוסף לא מת, הישמעאלים הביאו אותו למצרים. ומה שקרה שם, זה כבר סיפור אחר.